ערב טוב לכולם. היום נושא השיעור הוא חברות. מה זה חבר טוב? איך בוחרים חבר לחיים? היום בימינו שאנחנו חיים בעידן הפייסבוק, יש הרבה אנשים שחיים באשליות שאם יש להם 1,000 או 2,000 או 5,000 חברים בדף, אז הם חושבים שהם מאוד הם חושבים שהם מאוד פופולריים, ובזכות זה יש להם חוג גדול של חברים ומעריצים, אבל לצערנו הרב, לדאבוננו, כשהם נמצאים באיזה צרה אמיתית, פתאום ה-5,000 במקרה הטוב נהפכים ל-5 בקושי. יש הרבה מהחברים שם שהקשר ביניהם לבין בעל הדף הוא מקרי בלבד. סתם במקרה נכנסו לשם, אבל אין ביניהם שום קשר, זה לא נקרא חברים. היום בימינו שהעולם כל כך השתנה, גם המושג הזה שנקרא חבר טוב לצערנו הרב גם השתנה, אבל בתורה שום דבר לא משתנה, האמת היא תמיד אותה אמת. ואנחנו נדון היום בשעה הקרובה איך בוחרים חבר לחיים, מי נחשב חבר טוב, מי נחשב חבר בלוף, מי זה סתם נצלן שבא למצוץ לך את הדם, לתקוע לך סכין מאחורה בהזדמנות הראשונה שתהיה לו, ומי מוכן למסור נפש בעבורך, מי אף פעם לא ילשין עליך ולא יסגיר אותך, ומי שבעבור בצע כסף ירמוס אותך עד אפר. יש הרי את כל סוגי האנשים בעולם, כבר היו דברים מעולם, כבר ראינו אין סוף בעיות בנושא הזה שנקרא חברות. לפחות היום נלבן קצת את הדברים. המשנה בפרקי אבות שדנה בנושא הזה, פרק שני משנה 9, משנה ט, המשנה מדברת על מה נחשב דרך שהאדם צריך להיכנס בה, מה הדרך לחיים שהתורה באמת, וחז"ל כמובן בשם התורה, ממליצים לו לאדם. הגמרא אומרת ככה, תשמעו, איזה דרך שיבור לו האדם, איזה דרך כדאי לו לאדם ללכת בדרך הזאת, באיזה דרך. אז מתחילים להגיד לב טוב, חבר טוב, שכן טוב, כל מיני דעות יש בחכמים מה נחשב שהיא הדרך הטובה. בואו נראה מילה במילה מה המשנה אומרת. דבר ראשון ככה, הצור הוא איזה דרך טובה שידבק באדם. רבי אליעזר אומר עין טובה, תזכרו אותו, מה זה עין טובה? אחד שהוא נדיב, שהוא שמח שאחרים מצליחים, העין שלו לא צרה, הוא לא מקנה באחרים, לא מאחל להם רע, תמיד הוא על הצד החיובי, טוב לו, טוב גם לי, למה לא, שיהיה טוב לכל העולם. רבי יהושע אומר חבר טוב, יש לך חבר טוב, שאתה בעצמך תהיה חבר טוב, זה דרך. רבי יוסי אומר, שכן טוב. היום תגידו, מה זה שכן טוב? ביג דיל, ואם אין שכן טוב, מה, החיים לא טובים? אלא שפעם לא היה כמו בזמננו מכוניות, תחבורה, שבן אדם היה מגיע מקצה אחד של העיר לקצה השני בכמה דקות. אלא בזמנם היה חשיבות גדולה, אם יש לך בית ושכן שלך גר לידך, אם זה שכן טוב, בשעת צרה הוא היחיד שיכול לעזור לך. כי אין עכשיו, אין טלפונים, אין למי לטלפן, אין עד שתלך לקרוא להורים או לאחיך או לחבר שלך שגר רבע שעה על סוס מהבית שלך, כן, זה לא כמו היום, אתה מרים טלפון מי שמגיע תוך דקה. אבל אז החיים היו קצת אחרים, וברגע שיש לך שכן טוב זה נכס. כי בשעת צרה יש איפה לשים את הילדים, משיתך צריכה ללדת, יש איפה לשים את הילדים. היום בימינו, כשאנשים מתנקרים זה לזה, במיוחד פה באמריקה, אתה יכול לגור 10 שנים בבניין, ואתה לא מכיר שכן אחד מהשכנים שלך בבניין, לא מהקומה, לא כלום. במקרה הכי הכי טוב, שלום, רק אמרת לו במסדרון או במעלית. זהו, אין שום קשר בין האנשים. כשאנחנו גדלנו בארץ, השכנים היו כמו משפחה. אכלו איתך בשולחן, באו, נכנסו בשולחן שבת, נכנסו בחג, הביאו אוכל אחד לשני, שמו דברים אחד אצל השני, אפילו נתנו הלוואות אחד לשני.
על סמך זה שאנחנו שכנים, כבר נהיו מין כזה חצי משפחה, כן? היום העולם הוא יותר מנוכר, כמו שאמרתי, החברות היא נמדדת במסך אלקטרוני ובהחלפת מסרים. בכל אופן, אז המשנה ממשיכה, רבי יוסי אומר שכן טוב, רבי שמעון אומר הרואה את הנולד. מה זה רואה את הנולד? זה אדם שתמיד רואה כמה צעדים קדימה. זאת אומרת, יש לו אינטואיציה. הוא רואה דבר שמתחיל, הוא יודע איפה זה ייגמר. עכשיו, לפעמים יש לדבר הזה 100 אפשרויות. זה יכול להיגמר א', ב', ג', ד', יש הרבה התפתחויות שיכולות להיות בדרך. איך הוא יכול לדעת? זה רק השם יודע את העתיד. מי יכול לדעת נבואה, לדעת בפרטי פרטים איפה התהליך ייגמר? אלא מה? הוא אומר ככה, יש אפשרות א', אפשרות א', ככה יהיה, אפשרות ב', ככה יהיה, אפשרות ג', ככה יהיה. הראש שלו עובד על כמה צ'אנלים. ואז הוא אומר, אם יהיה א', מה התרופה שלי? ככה אני אגיב. אם יהיה ב', ככה אני אגיב. אם יהיה ג', ככה. בהתאם הוא עושה צעדים. הוא מעביר כסף לחשבון, הוא מכין חבר לשעת שרה, הוא מדבר עם איזה עורך דין. לא יודע, כל אחד לפי גודל העניין, הוא כבר מכין תרופה למכה. בסופו של דבר הוא הכין 10 תרופות. בסוף הוא השתמש רק באחת. אבל שהוא היה צריך אותה, היא הייתה מוכנה ומזומנת לו. אבל אדם שלא רואה את הנולד, עד שהוא מתעורר, עד שהוא מגיב, הוא כבר גמור. לכן זה מעלה גדולה מאוד, זה נקרא רואה את הנולד. למשל, אני דיברתי השבוע עם זה מישהו אחד, שהוא נשמה טובה, הוא אדם שמתחיל לחזור עכשיו בתשובה, להתחזק, הוא ואשתו, ומיד קפץ עליהם איזה אחד, והתחיל לנצל אותו, לנצל את הטוב לב שלו, תתרום לי פה, תתרום לי שם, תעשה ככה ותעשה ככה. אז אני דיברתי עם אותו בן אדם, והתחלתי להבין שזה מציק לו, שלא נעים לו איך להתפטר מאותה הלוקה שנדבק אליו, ואני כבר ראיתי 2, 3 או 4 צעדים קדימה איפה זה ייגמר. לא צריך להיות גאון גדול כדי לראות. הדברים כאלה תמיד נגמרים בזה שאותו חילוני שמתקרב לדעת ובא אליו אחד ומתחיל לנצל אותו, ודרך כלל בסוף כל המים שמילינו בדלי ברגע אחד נשפחים ונגמר הסיפור. פתאום הוא יגיד, זה הדעת? מהרגע שהתחלתי להתקרב באו אליי כל המוצצי דם למיניהם, הוא כבר לא ירצה לשמוע על הדעת. ואז ממילא כל העבודה של כל ההוכחות וכל המוסר וכל האמת, הכל יורדת לטמיון בגלל איזה אחד שמנצל את הדבר לתועלתו האישית. הבנתם? לכן אדם שרואה את הנולד הוא צריך להתכונן. מה אני אמרתי לו? אמרתי לו, תשמע טוב, מרגע זה והלאה אין לך מה להתבייש. תגיד שאתה לא יכול לעזור, יש לך כבר מקום שאתה עוזר לו, ככה סתם, לא צריך לתת לו דין וחשבון. בקיצור, רד מני. אתה לא מסוגל להגיד, שלח אותו אליי, אני כבר יוריד אותו ממך. למה? אם לא ככה, עוד חודש, כל ההתקדמות שלו בתורה, תרד לאפס. ואז, חס וחלילה, אנשים כאלה יכולים להפוך לסונאי דת. אבל זה לא אומר שהדת היא לא בסדר. מי לא בסדר? אנשים שמחזיקים את עצמם לדתיים, לפעמים עושים דברים שגורמים לדת נזק. גורמים לדת שם רע. מספיק שתופסים איזה גנב עם איזה כובע וזקן. כל הארץ רועשת וגועשת. מספיק שתפסו איזה נוכל גדול, איזה גנב, איזה אחד שקיבל שוחד. הרי ברגע שהוא חילוני, מקבלים את זה באיזושהי הבנה. כועסים, אבל עם גבול מסוים. טוב, נו, מה נעשה? העולם מלא בכל מיני נוכלים. ברגע שזה אדם שמתיימר להיות דתי, כועסים שבעתיים, ובצדק. יש דתיים שמתעצבנים מזה. תראה איזה תקשורת, כל פעם שתופסים איזה פושע דתי, מנפחים ולא עוזבים אותו, וכותרות ראשיות. הרי אם חילוני היה עושה את זה, לא מזכירים את זה בכלל אפילו. אולי בשורה בקושי, באיזה דף אחורי בעיתון. למה כאן זה הפך לכותרת ראשית? אז הרבה חרדים מתמרמרים. ואני אומר, הפוך. ביום שיתפסו חרדי במעילה, או בשוחד, או בגניבה, או באונס, או בלא יודע מה, ולא ישימו את זה בכותרת הראשית, ויתחנו לך את הראש יום ולילה,
זה אותו היום נדע שהעולם החרדי, היהודי, הדתי, פשט רגל לחלוטין. גמר את הסיפור שלו. למה? זאת אומרת שהחילונים יגיעו להכרה באותו יום שאין הבדל בין חרדי לחילוני. חרדי שומר מצוות וחילוני זה נבלה וזה טרפה. ביום שהחילונים יגיעו להכרה כזאת, עוד חרדי גנב, עוד חרדי אנס, עוד חרדי עשה כך וכך, והחילונים לא יחשבו שיש צורך לציין איזה בעיתון בכותרת הראשית, סימן שהחילונים משווים עכשיו בין עצמם לבין החרדים, והם סוברים שאנחנו והם בדיוק אותו דבר. אין שום הבדל. ואז אנחנו, אלה ששומרי מצוות, נדע שהידרדרנו לשפל המדרגה. כל עוד הם מפלים בינם לבינינו, לאלה ששומרי מצוות, לאלה שלא שומרים, ומבליטים את הדתיים כביכול ממכם, אנחנו מצפים להיות יותר טובים מאיתנו. לכן שאתם סורחים, נשים אתכם בכותרת הראשית, ונצעק פי עשר יותר. למה? כי העוול שלכם יותר גדול. כי אם אתה מתיימר להיות עבד השם, שומר מצוות, חי על פי האמת, מילא, אני לא מתיימר, אני לא צבוע. אני זה אני חילוני. אמר לי איזה חבדניק היום, כתב לי אימייל, איזה יהודי מאוד נחמד, הוא מתכתב איתי מדי פעם, לפחות פעם בשבוע. אז הוא כתב לי היום, שהוא שמע באחד הדרשה, שאני אמרתי את המילה חילוני. אז אתם יודעים את הדעה של חבד בעניין הזה, שאסור להגיד את המילה חילוני. למה אסור להגיד חילוני? בגלל שהרבי אמר, אין כזה דבר חילוני. כולם יהודים, כולם צדיקים. אם הוא אמר או לא, אני לא יודע, אני לא שמעתי את זה מאוזניי. אבל אני עניתי לו, שמה פירוש המילה חילוני בכלל? לפני שמתחילים לדון בזה, אם זה מילת גנאי או לא. זה בכלל לא מילת גנאי. חילוני בא מהמילה חול. מי שיום שבת הוא יום חול עבורו, אז הוא נקרא חילוני. עכשיו, את המילה הזאת חילוני, מי המציא לחילונים? הם. להפך, אם תבוא לחילוני ותגיד לו חרדי צדיק שכמוך, הוא ייפגע. הוא לא רוצה שתקרא לו חרדי, הוא רוצה שתקרא לו חילוני. להפך, הוא אומר, אני חילוני. בטעות שלא תחשוב שאני לא חילוני. הוא מסתכל על זה ככבוד, לא כגנאי. עכשיו, אם אתה קורא לאדם, אתם יודעים, בארץ יש כל מיני כינויים, איזה תותח אתה. מה זה תותח? תותח זה יכול להיות מילת גנאי, מה תותח? אבל הוא מרגיש שזה כבוד גדול שאומרים לו תותח. אז אם הוא שמח שמכנים אותו בכינוי הזה, אז זה מילת גנאי? אם עכשיו קוראים לאחד, קורא הרשתות. למה יודע לבעוט בכדור, להפקיע גולים. אז זה נשמע אמנם דיבילי, אבל הוא, מה, החזה שלו מנופח עד השמיים. שקוראים לו באווירון, פעם היה שחקן, האווירון קראו לו. אם קוראים לסתם בן אדם אווירון, יצחקו עליו. אבל אחד ההוא שקוראים לו אווירון, הוא יודע שבאים לשבח אותו. שכביכול הוא יודע להכניס גולים, כן? אז ממילא, שומעים? אז ממילא אחד כזה, הוא לא רואה בזה גנאי. אז תראו מה הוא כותב לי. תראו, הנה מצאתי את זה, היום היה. הוא אומר ככה, שלום כבוד הרב, מה שלומך? ברשותך כבוד הרב, רציתי להעיר על נקודה חשובה. ראיתי סרטון שלך שעוסק, לא יודע בדיוק, הוא השתבש לו פה משהו, שבצורה שבחרו להתנהג בנשים לא דתיות בשואה מול הדתיות. זה על המקרה המפורסם שאמרתי שהם באו לצלם את הבחורות, אז צילמו את החרדיות וצילמו את החילוניות, ואחרי החרדיות הצטופפו. המקרה הידוע שעשו בו לפני כמה חודשים רעש גדול בעיתונים. רציתי להעיר ברשותך על התוכן. א', הרבי אומר שאסור לקרוא ליהודי חילוני. יהודי הוא בנו של בורא עולם ולא חול. ב', אין המטרה מקדש את האמצעים. כלומר, כדי להשיג את המטרה של צניעות אצל בנות ישראל, יש להשתמש בדרכים שעוררו אותן לעשות תשובה, בלי לפגוע ברגשות הדברים שבסרטון, שיגרמו לזלזול ברבנים ובדת. אין צורך שתבהיר את דבריך, כי ברורה כוונתך. רק האמצעים, לטעמי,
לא כשרים, על כן זאתי הצעתי. שומעים? אחר כך הוא כתב, ראיתי שיעור שלך על דרך ארץ באילת והתחזקתי, ברצוני להיות שותף במבצע מיליון הדיסקים שלך וכו'. טוב, עניתי לו, החילונים גאים לקרוא לעצמם חילונים. אם לא תקרא להם חילונים, להפך, אז הם ייפגעו. חילוני פירושו ששבת בשבילו זה יום חול. לכן לא ברור למה צריכים לעשות סיפור מכלום. מה יש פה? זה לא שעכשיו קראו להם, אם אלה, אם היית קורא להם חולנים, כאילו כביכול אתה קורא להם חולי נפש, אז ממילא אני מבין, זה ברור, כן? זה כבר מילת גנאי. אבל אם אתה קורא לו במשפט שהוא ככה מכנה את עצמו, אני חילוני. כמה אלפי פעמים שמעתם חילונים אומרים אני חילוני? ראיתם פעם איזה מילת בושה בזה? הכרה עצמית. זה ככה הוא מגדיר את עצמו. להפך, אם תגיד לו, תגיד, מה, אתה חוזר בתשובה? חס וחלילה, אני חילוני, גאה אני. אז אני לא מבין את הביקורת שלהם. מילא אם היה פה באמת גנאי. טוב, לא יודע מאיפה זה בא, אני ממש לא מבין. בכל מקרה, תדעו לכם דבר אחד. בלי קשר למילה חילוני או לא, יש בעיה אחרת בדבריו. שהוא, אף על פי שהוא יהודי מאוד נחמד, הוא פשוט מאוד סותר לגמרי את יסודות התורה והיהדות ו13 עיקרים של התורה. איך הוא סותר? הרי התורה כל הזמן מחלקת בין יהודים. יהודי צדיק ויהודי רשע. יהודי שיש לו עולם הבא ויהודי שאיבד את העולם הבא שלו. יהודי שיזכה לחיי נצח ויהודי שיזכה לדיראון עולם. יהודי שהשם אוהב אותו, יהודי שהשם שונא אותו. הגמרא מלאה במאות פעמים בדברים מסוימים שאנשים שמעם ישראל עושים, ועל ידי שהם עושים את זה גורמים שהשם שונא אותם. אם זה גפתנים, אם זה מעוררי מחלוקת, אם זה דוברי לשון הרע, כאן חנפנים. זאת אומרת, יש רשימה שלמה של אנשים שפוטנציאלית הם יכלו להיות כל אחד רב קדוש וצדיק. במציאות, על ידי המעשים שלהם, הגמרא אומרת, שלושה הקדוש ברוך הוא שונא אותם, ומביאים רשימה, ויש באמת הרבה יותר משלושה. רק שם התבייתו על השלושה. זאת אומרת, יש מאות פעמים, אם זה בגמרא, אם זה בשולחן ערוך, אם זה ברמב״ם, אם זה בזוהר, אם זה בתורה עצמה, אם זה בנביאים, שכתוב מפורש שיש יהודים בעם ישראל שהם רשעים, שהשם שונא אותם. עכשיו לבוא ולהגיד אין כזה דבר, אל תגיד כזה דבר, חס וחלילה, כל עם ישראל זהים, כולם צדיקים, זה דברים שהם סותרים את האמת. המשנה אומרת, כל ישראל יש לנו, זה משנה בסנהדרין. צדיק, צדיק א' שם. הגמרא אומרת, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ, נצר מתאי, מעשה ידי להתפאר. ומה ההמשך של המשנה? ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. אז אם השם אוהב אותו, למה אין לו עולם הבא? איבד את חיי הנצח שלו? מישהו שאתה אוהב, אתה מאבד אותו לנצח? אם מישהו אתה אוהב אותו, אתה מוציא אותו להורג בסקילה? יש לך בן, פושטק. אתה מאוד אוהב אותו. עכשיו אתה צריך לקחת אבן לפוצץ לו את הגולגולת. אתה מסוגל? אתה לא מסוגל. למה אתה לא מסוגל? יש שזה בן שלך. אתה לא, אין, לא יהיה לך חיים. אתה 40 שנה, יהיה לך ביעותים. אני צריך להרוג את הבן אדם שאני הכי הרבה אוהב בעולם, זה הבן שלי, זה הדם שלי, זה ההמשך שלי, איך אני יכול להוציא אותו להורג? נכון? הגיוני, נכון? גם אף מדינה לא תבקש מאיטליאן שיתלה את בנו. יביאו מישהו זר שיבצע את גזר הדין. לא יגידו לאבא, תתלה את בנך. אבל כתוב, לא יומתו אבות על בנים. הכוונה על עדות של בן, על אביו. לא יוציאו אותו להורג. אז יש גבול לכל דבר. אז אם הקדוש ברוך הוא אמר שיש יהודים שמגיע להם עונש מוות ובצורה חמורה ביותר, איך אפשר להגיד שאותו בן אדם שפשע נגד השם והשם אמר לתת לו כזה עונש ועוד קורט את נשמתו בעולם הבא, שהוא אוהב אותו בדיוק כמו שאוהב את הרב אלישיב? הבנתם? או את דוד המלך או את הארי הקדוש. הבנתם? זה הרי מחילה שאני אומר את זה, זה שטות שאין יותר שטות ממנה. זה גם סותר מאות מקורות בתלמוד. אז מה אולי, מה הם מתכוונים להגיד?
אולי הם מתכוונים להגיד, בסופו של דבר כל ישראל זה בנים של השם, נכון? אז אבא אוהב את כל בניו. נגיד עכשיו הביא 100 בנים לעולם, יש לו 10 נשים, כן, התחתן עם ההיא, התגרש, התחתן עם ההיא, התגרש, מכל אחד הביא כמה ילדים לעולם, יש לו 100 ילדים. אמנם הוא אוהב את כולם כי הם ילדים שלו, באופן טבעי יש אהבה, וזה ברור, כל ישראל, הקדוש ברוך הוא אוהב אותם, כל יהודי ויהודי, ברור. אבל בסופו של דבר, אם אדם עושה מעשים נגד אביו, מורד בו, פושע נגדו, פוגע בו, מבייש אותו, עושה הכל הפוך ממה שאבא שלו רוצה, יש איזו נקודה שהאבא הזה לא יכול יותר להיקשר בשום דרך שהיא לאותו ילד, נכון? ילד הזה נהיה רוצח, נהיה פושע, נהיה אנס, נהיה לא יודע מה, עושה את הדברים הכי נוראים שאפשר בעולם, באיזושהי צורה אבא כל כך מתבייש ממנו, כל כך נגעל ממנו, שהוא מתבייש אפילו להגיד שיש קשר ביניהם. לפעמים זה גם הפוך. לפעמים הבן כל כך מתבייש באביו, כל כך נורא לו שיש לו כזה אבא שהוא הולך מחליף את השם משפחה שלו. הוא לא, היה כבר מקרים כאלה, היה הרי הרבה גרמנים למשל, ראיתי פעם תוכנית על גרמנים, שמרוב שהם מתביישים שההורים שלהם היו באס-אס, שרצחו יהודים, הם החליפו את השם שלהם לגמרי ואת האזרחות שלהם. הם לא רוצים שבכלל ידעו שהם נולדו בגרמניה. עד כדי כך הם מתביישים בזה. ולדוגמה, ראיתי גם פעם איזה אחד שאבא שלו היה סיריאל קילר, שהרג איזה 30 איש, שזה נחשפה הפרשה, הבן החליף את השם משפחה, כדי שלא ידעו שהוא קשור לאותו אחד. מי רוצה להיות? אז הבנתם, הוא כל כך שנא את אבא שלו על זה שהוא רצח אנשים, כל כך נגעל ממנו שהאהבה שהייתה פעם נהפכה לשנאה. ולכן מספיק להיות יפה נפש, מספיק למרוח לאנשים לוקשים ולתת להם לחיות באשליות. אין, כבר נמאס מהדרך השקרית הזאת. כל בן אדם צריך לדעת, תהיה צדיק, השם יאהב אותך, השם יעזור לך והשם יצ'פר אותך. תהיה רשע, השם ימחק אותך, כי ככה הוא הבטיח שככה יהיה בתורה. אתה רוצה לנסות כל מיני ניסיונות וללכת על מה שהשם הבטיח בתורה? בסדר. אבל למה אתה מפיל אחרים בפח? אתה רוצה לחיות באשליות ובדמיונות? תיקח אתה את הסיכוי על עצמך. אתה רוצה לחיות בסיכון? תחיה. למה אתה משכנע את האחרים שמצבם טוב? רופא שיודע שהוא עומד למוד מאי, ויש כל מיני דברים שיכולים להאריך לו את החיים, והוא אומר, אני לא מאמין בזה, אני חיובי, חושב חיובי, אני אחיה. אחרי שנה הוא מת. הוא רוצה לקחת סיכונים על החיים של עצמו, בבקשה, חייך, מה, אנחנו לא נקבע לך מה לעשות. למה אתה הולך משכנע אחרים גם כן ללכת אחרי הלוקש הזה? שגם הם יפלו וימותו יחד איתך? הבנתם? הרי זה בדיוק מה שקורח עשה. קורח קינה במשה ואהרון, הוא ידע שלבד להתעמת איתם אין לו כוח, הלך ואסף 250 אנשים חשובים, בכוח הדיבור שלו הסית אותם ודיבר ושטף להם את המוח, הסית אותם נגד משה, אף על פי שלהם לא היה שום אינטרס ללכת נגד משה. מה להם? אין להם שום עניין עם משה. להפך, מצבם היה טוב. אבל מרוב שהוא הסית אותם, הסית אותם והסית אותם, הם חברו אליו והוא משך אותם לגהני גהנום לדיראון עולם, על ידי שהטעה אותם בלשונו החלקלקה. הבנתם? הרבה פעמים אנשים תמימים נדבקים באיזה אחד גאפתן שמוכן להילחם בכל העולם כדי להעלות את כבודו ולהוריד את כולם, והם חושבים שהם עושים מצווה כדי ללכת על הקנאות של אותו אחד שהוא נוכל גדול, ובסופו של דבר הוא מושך אותם יחד איתו לדיראון עולם, וכל זה אך ורק בשביל הגאווה הסרוכה שלו. זה המציאות של העולם. והתמימים הם אפילו לא חולמים שהם נהפכו לכלי בידי הרוצח. הם בכלל חושבים איזה צדיק אני, איזה קנאי אני, איך אני נלחם על כבודו, ובכלל לא יודעים שהכל מסובבים אותם כמו סביבון. לצערי הרב, זה ודם בדרך כלל אותם אנשים, הם גם יודעים את לי לתפוס. הם תופסים אנשים שהם מתנדנדים, לא יציבים, שקל בשנייה להשתלט להם על האישיות ולנווט אותם כמו שאתה רוצה. לך תעשה ככה, לך תעשה ככה, תעשה ככה בשבילי, איום אחד או שניים, ברכה אחת או שניים, והוא בכיס שלך. אבל אנשים עם עמוד שדרה, אנשים עם שכל, מה יצא לי מזה אני?
מה אני מכניס את עצמי במחלוקת בכלל? מה אני בכלל תופס צד? עזוב אותי. לא, לא, תעזור לי, לא, לא, אין לי כלום איתך, עזוב אותי, לא מעוניין לתפוס צד. תתפוס אחרים שירצחו בשבילך. אפילו שאתה צודק, מה אכפת לי? אני צריך להיות רוצח שלך? תרצח בעצמך, למה אתה שולח אותי? שולח אותי לעשות ככה, שולח אותי לעשות ככה, ומה, שיתפסו אותי ושאני אאבד את הכל, הוא יבוא להגנתי? מה הוא יגיד? זה הוא עשה על דעת עצמו. הוא לא יגיד, אני שלחתי אותו. רואים את זה, מעשים יום יום, היום בעולם. אז המשנה אומרת, יש כל מיני דרכים. רבי יהושע אומר חבר טוב, רבי יוסי אומר שכן טוב, רבי שמעון אומר הרואה את הנולד, רבי אלעזר אומר לב טוב. אמר להם, רואה אני את דברי רבי אלעזר בן ערך מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. כל מה שאתם אמרתם כלול במה שהוא אמר. הוא אמר לב טוב, לב טוב, לב טוב, לב טוב, זה, מה זה לב טוב? זה כולל בתוכו את הכל. מי שיש לו לב טוב, גם קל מאוד להביא אותו לאמת. בגלל שאין לו גאווה, והוא לא כעסן, והוא לא מרדן, והוא, איך אומרים, שתף פעולה. יש לו לב טוב. ברגע שאתה מראה לו שהוא חי בשקר, והוא מורד בבורא עולם, קשה לו לחיות יותר במצב הזה. כי הוא אומר, תראה, עד עכשיו לא ידעתי שבורא עולם מסתכל עליי והוא מצפה ממני לשמור שבת ולהיות ככה ולהיות ככה. פתאום התברר לי הכל, אז קשה לי. עד עכשיו מרדתי בלא יודעין. עכשיו אני מורד ביודעין. אז איך ייתכן שאני אהיה נחמד לכל העולם ודווקא נגד בורא עולם אני אמרוד? ממילא אנשים עם לב טוב, שיעור או שניים, סמינר אחד מספיק. ואני ראיתי את זה לאורך כל השנים. מי שיש לו לב טוב, קל להחזיר אותו בתשובה. סרט אחד, שניים, מקסימום שלוש, והבן אדם מתחיל לשמור מצוות. ואנשים רעים, אנשים אכזריים, אנשים נצלנים, אנשים עם לב של אבן, אנשים שחצנים, אנשים מלאים בבוז, אנשים שנהנים, שמחים להיד שמישהו אחר שוקע, כאלה טיפוסים, אנשים כאלה קשה מאוד לקרב אותם להשם ולאמת. קשה מאוד. ייתכן שהסיבה היא כי אין להם זכות. כיוון שהם כל כך רעים והם רק עשו רק כל החיים שלהם להרבה אנשים, אין להם זכות לשמוע את האמת ולהתחזק. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה, גם תגיד שהם עשו גם כמה מעשים טובים וכן יש להם זכות, כיוון שהם כל כך מלאים בגאווה ובבוז ובביטחון עצמי מופרז וממילא לא מעניין אותם לרמוס אחרים, גם כשמתברר להם שהם נגד השם, לא חורה להם. בסדר, הוא חי עם זה. אבל אדם שהתברר לו שהוא רמס את חברו, יש אנשים מוסריים, אמנם הוא לא שומר מצוות, אבל יש בו מוסריות. הרבה פעמים רואים את זה בצבא. למשל, אתה מבין? אז אדם כזה שהוא מוסרי, פעם הרב אורי זוהר אמר, שמעתי אותו מספר, שהוא שאל את אחד מגדולי הדור, אם אני זוכר נכון זה היה רב שטיינמן, אבל לא משנה, אחד מגדולי הדור, הוא אמר לו, באים אליי הרבה אנשים, אני מדבר עם הרבה אנשים, ואני לא תמיד יודע במי להשקיע את המרץ שלי, זה אימור, יש לי עכשיו חצי שעה זמן, אני יכול לדבר עם א', אני יכול לדבר עם ב', שני חילונים עומדים לידי, איך אני אדע, תן לי עצה על מי להתביית שיצא לי פירות בעמלי. כי אני יכול להשקיע חצי שעה לבן אדם הלא נכון, שום דבר לא יצא. אם הייתי משקיע את החצי שעה לשני, היה חוזר בתשובה. אז הוא אמר לו משפט מאוד נכון, שאני מזדהה איתו ב1000%. הוא אמר לו, לאדם יש מצפון. כל בן אדם יש לו מצפון. יהודי, גוי, חרדי, חילוני, זה לא משנה. מצפון לכל אדם הקדוש ברוך הוא ברא. בהנחה והמצפון של האדם כבר לא מת, כי יש אנשים שמצפון שלהם כבר מת, אבל בהנחה והמצפון עוד עובד, שהם רואים דבר שבעיניהם הוא לא מוסרי, הם קמים וצועקים. יש שני סוגי חילונים. יש חילוני בצבא, אני ראיתי בצבא. כשאני הייתי בצבא, ראיתי איך אוספים מגש כזה של איזה 100 שניצלים, אנחנו לא בדיוק מדינה עשירה, כן? הצבא שלנו הוא לא מיליונר, כן? רואה מגע של 100 שניצלים, או עופות צלויים, או ככה קערה ענקית של סלט ירקות, הטבח שרוצה מהר לנקוש, מחליק את הכל לזבל.
מאות שקלים בשנייה הלך לזבל ונשרע. אני, כשהייתי רואה את זה, הייתי משתגע. אני הייתי בא לאכול בחדר אוכל, ורואה שהטבחים ככה זורקים את האוכל, היה הורג אותי. והחיילים האחרים, חלק הפריע להם, חלק לא מזיז להם בכלל. הנה עובדה, זה שזורק, לא מזיז לו. הוא עכשיו שרף כמה מאות שקלים, שניצל זה דבר יקר, זה לא... כל חתך עולה כמה שקלים, לא? ומאות כאלה לזרוק כל יום לפח. במיוחד שאתה יודע שיש כל כך הרבה עניים בארץ שאין להם מה לאכול. הוא אמר לו, אם אתה רואה חילוני צועק על עיוותים, זה תתביית עליו. סימן שהמצפון שלו עובד, ברגע שהוא יבין שהוא מורד בהשם, הוא לא יוכל לחיות עם עצמו. ולמשל, לפעמים אתה רואה חילונים עומדים וצועקים נגד חרדים שלא הולכים לצבא. הולכים, מפגינים. סימן שהאנשים האלה, אמנם אין להם את האמת, הם לא מבינים מה חשיבות התורה, כי הם בחיים לא למדו תורה. אם הם היו יודעים שהתורה היא מבורא עולם, והיו קוראים שכתוב שם שללמוד תורה מועיל לעם ישראל יותר מכל דבר אחר, אפילו יותר מלהיות חייל. חייל זה מועיל המון. אין שאלה בכלל, שומר על הארץ, מסכן את חייו וכו'. אבל עם כל הגדלות של החייל, מי שעמל בתורה מועיל לעם ישראל יותר מהחייל. מי אמר את זה? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר את זה, זה פסוק בתורה, אם לא בריתי יומם ולילה, ברית התורה שקראתי איתכם בהר סיני, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. העולם לא מתקיים בלי התורה שלי. מה יעזור לנו צבא אם העולם יחרב? הצבא רק יכול לעזור כשקודם כל יהיה עולם. עכשיו שיהיה עולם צריכים צבא, אם אין עולם צריך צבא. אז אם לא ילמדו תורה אין לעולם קיום, מה יעזור לנו חיילים? מובן? אבל זה הם לא יודעים. אז הם עומדים ברחוב ומפגינים וצועקים ומבחינתם חורה להם שיש עיוות צדק. כי באמת אם זה לא היה כתוב בתורה אז הם במיליון אחוז צודקים. זה סתם פרזיט, משתמט. זה עובד, תורם למדינה וזה משתמט. אבל עכשיו שמבינים שיש ספר שניתן על ידי בורא העולם, שהוא נותן לכולנו חיים, בלעדיו גם אלף צבא לא יעזור לך. אם הוא לא רוצה שנחיה, יעזור לנו צבא. הכל אנחנו תלויים בו. והוא אמר, לימוד התורה מחיה את העולם ואת עם ישראל יותר מכל דבר אחר. תורה, גמילות חסדים, זה הכוח של עם ישראל. יעקב, הידיים ידי עשיו והכל כל יעקב. מה התורה מסבירה? כל התורה שלומדים, יעקב אשתם יושב אוהלים, עמל בתורה. ועשיו כוחו בידיים שלו, על חרבך תחיה נאמר בו. אבל עם ישראל כוחו בפיו. היהודי תמיד מאז ומעולם כוחו היה בפיו ובקדושתו. אף פעם לא היינו בריונים חזקים שיודעים להילחם ולתת אגרופים. זה לא היה ייחודיות של עם ישראל. זה יש ליוונים, לערבים, הם חזקים בריונים. אנחנו אף פעם לא היינו בריונים. תמיד יהודי הצטיין בשכלו ובקולו. בכוח הדיבור ובכוח המחשבה וכל מיני דברים. אף פעם עם ישראל לא היה ידוע בתור כאלה שיודעים להיות אלימים. זה מעולם לא היה התחום העיקרי שלנו, כן? לכן לנסות להפוך אותנו בכוח ליוונים זה לא רצון השם. השם אומר, תשמע לי, תלך בתורתי, אני אשמור עליך, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. אז אומרת התורה, תשמעו טוב, אז אחרי כל הרשימה הזאת, מה הכי טוב? הכי טוב זה לב טוב. אדם יש לו לב טוב, כואב לו, הוא מוסרי, הוא רואה עיוות, הוא רואה שציירו יתום, זה כואב לו אפילו שהוא לא דתי. הוא רואה שזורקים אוכל לפח, כואב לו, הוא רואה משתמטים, כואב לו, הוא רואה גנבים, נבחרי ציבור שנתפסו במעילה, כואב לו. ממילא אדם כזה הוא המועמד מספר אחד לחזרה בתשובה. כי כל מה שצריך זה להראות לו כמה הוא בור ועם הארץ. וברגע שהוא יבין שהתורה היא מבורא עולם וכך וכך כתוב, הוא לא יוכל לחיות עם עצמו. פעם היה איזה בחור אחד, רוני בריק, אשכנזי, הוא היה בא לשיעורים שלי בפרלו, ניו ג'רזי. היה שם מסעדה פרפקט פיטה, עד היום היא קיימת. הבעל הבית שלה כבר זכר לעשות עלייה לארץ. הרוני בריק הזה היה בא לשיעורים שלי. כל שיעור שהייתי גומר, הוא היה בא אליי, אומר לי, כל השעתיים האלה שדיברת, הרגשתי מהמילה הראשונה שתפסת סכין, את
תקעת לי אותו בלב, ושעתיים אתה מסובב, ומסובב, ומסובב, אתה הורג אותי. אני מת, אני יושב פה ומתייסר. אמרתי לו, אני לא אשכח אותו, איזה דרמטי. אמרתי לו, למה? אומר לי, כל מה שאמרת זה אני. דיברת על זה, זה אני. דיברת על זה, זה אני. אמרת על אנשים כאלה, זה גם אני. אמרתי לו, תראה איזה מידת אמת יש לך. רוב האנשים לא רק שלא מתוודים ואומרים, זה אני, זה אני, זה אני, אלא הם שכנעים את עצמם, זה לא אני. לא עליי מדובר. אני 100% אני, מה? אלא אדם רואה נגעי עצמו. מה אתם חושבים קרה? אחרי שבועיים שלוש הלך לישיבה. כבר היה קשה לו לחיות בשקר. אני לא יכול, החיים כבר איבדו את הטעם. לא סתם חז"ל אומרים, עשה עבירה ומתבייש בה, כבר מתחילים למחול לו את האבון שלו. למה? עוד לא עשה תשובה. עצם זה שהוא כבר מתבייש בעבירה, זה לקח לו את הטעם של ההנאה של העבירה. הוא מתייסר. יש איזה אחד, יש לו חברה גויה, הוא שמע כמה הרצאות על כמה זה חמור להיות עם גויה, לחיות איתה, להתחתן איתה, כל הדברים האלה. הוא אומר לי, עכשיו אני חייב לעזוב אותה, לא השארת לי ברירה. אני אומר לו, למה? מה זה שייך ברירה? הוא אומר, פעם הייתי נהנה מהעבירות, כי לא חשבתי שאני עושה משהו לא בסדר. הייתי, אתם יודעים, איך אומרים, נהנה מהרגע. עכשיו כשאני עושה איתה את העבירה, בתוך כדי העבירה אני סובל. שאני עכשיו חושב, וואו, השם מסתכל עליי, ומה הרב אמר אתמול בסרט, בקסטה, בקלטת, ובשיעור, ועכשיו אני חושב כבר מה יהיה לי, ומה אני הולך לקבל על זה, כבר ממילא יצא לי הטעם. אז בשביל מה אני יהיה אומר? אם אני כבר לא נהנה מהעבירה, אז איזה סיבה שלי להישאר פה? אז זה אדם שהוא איש אמת, ויש אנשים, מה, עבירה, בסדר, עבירה. איך אומרים בארץ? נגיע לגשר, נחצה אותו. לא תחצה את הגשר, אלא יחצו אותך למי יודע כמה וכמה חתיכות. יש הרבה חיים בדמיונות. מה זה נקרא על פי התורה והגמרא חבר טוב? שימו לב, אומרת הגמרא, מסכת סנהדרין עמוד חף ג', כך היו נקיי הדעת שבירושלים עושים. נקיי הדעת זה הצדיקים הגדולים, החסידים. לא היו נכנסים בסעודה, אלא אם כן יודעים מי מסב עמהם. מזמינים אותו עכשיו לאיזה סעודה, כבוד הרב, יש סעודה כך וכך, מי יהיה שם? יהיו זה וזה, והדוד שלי, והדודה שלי, והשכנים, הוא כבר יודע, יבואו אנשים לא לבושים, יבואו אנשים שלא מאמינים בהשם, יבואו אנשים שהם שונאי דת, שונאי רבנים, יהיה שם 100 איש, לפחות 20-30 מתוכם יהיו אפיקורסים, אלה שכותבים כתובות נאצה נגד התורה ונגד החכמים וכו'. עכשיו אני צריך לשבת לאכול איתם באותו שולחן עם האנשים האלה, מותר או אסור? אז תגידו, למה לא? קרב אותם, אולי הוא ייתן להם איזה דרשה, אולי הם יחזרו בתשובה. האם מותר לרדת לדרגתם של האנשים כדי לעלות אותם שיחזרו בתשובה, או שצריך לעלות אותם לאיפה שאתה? מה הדרך הקירוב האמיתית? מותר להוריד את עצמך לרמתו של האדם שאינו שומר תורה ומצוות, מה שנקרא חילוני, לרדת לרמתו, להתנהג כמוהו, ללכת למקומות ששם הוא יושב, בבית קפה לא יודע איפה, כדי להתיידד איתו, להתחבר איתו, ועל ידי זה להחזיר אותו בתשובה. מותר או אסור? הגמרא אומרת, רבי יוסי בן קיסמא היה הולך ברחוב, פנה אליו איזה עשיר אחד, אמר לו, רצונך שתבוא לדור עמנו? אמר לו, אם תיתן לי את כל הכסף והזהב שבעולם, אין אני דר אלא במקום של תורה. במילים אחרות, תפס אותו איזה אחד מהקיבוץ. עשיר, קיבוץ עשיר, כולם מיליונרים. הקיבוץ הופרט, כל אחד היה לו אדמות, כל אחד קיבל מיליארד שקלים. כולם עשירים, ברוך השם, מכרו את המשקים, נהיה להם מרכזי נדלן, התעשרו על חשבון המדינה, ברוך השם. לא משנה, בלי שמות, אני לא מכיר כל כך שמות, גם לכן אין נפקה מן עמי. עכשיו כולם שם עשירים, קיבוץ של עשירים. החליטו, בואו נכניס קצת דת לקיבוץ. איך אומרים, אין פה שום יהדות, שום כלום, בואו נכניס קצת דת. ראו איזה רב, כבוד הרב, בוא תעבור אלינו לקיבוץ, ניתן לך בית פרטי פה, עם ככה, עם אדמה,
לילדים שלך הכל, יהיה לכם כל מה שאתם צריכים, מסכורת, אוכל בחינם, הכל על חשבוננו. בוא תלמד אותנו תורה. לכאורה, איזה הזדמנות פז, כל הקיבוץ יכול לקרב. התחיל לתת להם שיעורים, תורה, מדע, הוכחות, ייתן להם קצת דיסקים. לאט לאט יהיה לו 20, 30, 50, כבר יהיה לו הרבה משפחות שמתחזקות. מה יכול להיות יותר טוב מזה? התשובה היא ללכת לתת שם שיעורים, לחלק להם דיסקים, מצווה. ללכת לגור איתם עבירה. מותר לך לרצוח את הילדים שלך בשביל להציל ילדים זרים? מותר לך לעבור למקום שאין שם תורה, אין שם ישיבה, אין שם בית כנסת נורמלי אפילו? מניין כשר אין שם? חנות בשר כשרה אין שם? אפילו הלחם שם לא כשר. איך תחיה שם? מותר לי לעבור עבירות כדי להחזיר יהודים אחרים בתשובה? זה לא דרך התורה, מה פתאום? אין אומרים לאדם חטא, חטא קל, כדי להציל את חברה, את חברך מחטא חמור, מאבון חמור. שומעים? הגמרא במסכת שבת אומרת, אדם הכניס חלה לתנור, בצק, בעוד 3-4 דקות, השכבה העליונה של החלה תהפך לאפויה, יקרמו פניה, זה לשון הגמרא. בינתיים זה רק בצק. ברגע שאתה לוקח עכשיו בצק, תבנית, מכניס אותו לתנור, עוד לא עברת על חילול שבת. מתי מתחיל החילול שבת? שנאפתה העיסה, שנעשה אפייה. אם רק הכנסת את זה בצק ואחרי שנייה הוצאת בצק, לא אפית כלום. להזיז את זה מפה לפה אין עבירה. תנור כבר היה דלוק במילא, אז הכנסת את זה לתוך התנור, התחרטת, הוצאת, אין עבירה. מתי העבירה מתחילה? שהשכבה העליונה נהפכה לאפויה. שאתה לוקח גפרור, כבר קשה קצת להכניס. זהו, התקשה. אף על פי שבפנים הכל בצק. אבל יש כבר מילימטר שראוי לגרד אותו ולאכול, כבר נכשלת מהתורה. עכשיו, חבר שלך הכניס את זה עמוק בתוך התנור. התנורים של פעם היו עמוקים. לא כמו היום, הכל חשמלי. זה היה כמו הטבון האלה שתוקעים, מדביקים את הפיתות בפנים, והיה להם גם תנורים שהיה בפנים גחלים ואש, והיו שמים את זה על לוחות ככה בפנים, וכדי למשוך את זה, זה היה כמו תנור לבנים, היה להם מין מרדה כזה, מין כמו מוט כזה, ארוך מאוד של ברזל, שהקצה שלו הוא ככה מקומט כזה, ואז מכניסים אותו בפנים ומושכים את התבנית, כמו בחנויות פיצה של הלבנים, מושכים אותו החוצה. עכשיו המרדה הזה זה כלי של אופים, זה כלי מקצועי, להשתמש בו בשבת זה מוקצה, זה עבירה דרבנן, זה לא איסור דאורייתא, זה איסור מדרבנן. עכשיו החבר שלך דחף את החלה, את המתבצק עד הסוף, אתה לא יכול להגיע לזה, אתה צריך להשתמש במרדה הזה, להושיט אותו עד הסוף ולמשוך את החלה הזאת של החבר שלך כדי להציל אותו מחילול שבת. כי אם החלה תאפה, הוא מקבל עונש מוות, מחלל שבת, מות יומת, ונחרטה הנפש האם ישראל. עכשיו, האם מותר לי לעשות איסור דרבנן, לעבור על דברי חכמים כדי להציל את חברים מעונש מוות? אומרת הגמרא אסור. אני לא סעיר להזזל שלו שאני אהרוס את נשמתי כדי להציל אותו. הבנתם? עד כדי כך שמדובר כאן על איסור דרבנן לעומת איסור סקילה וקרת. הגמרא אומרת, אין אומרים לו לאדם, תעשה עבירה כדי שהחבר שלך ינצל. שהחבר שלך... פיקוח נפש זה פיקוח נפש, אבל אדם שרוצה לעשות עבירות... לא, לא, אבל זה לא פיקוח נפש מכוח המעשה, זה פיקוח נפש מכוח זה שהוא בוחר להיות רשע. תשמע, בוא נגיד ככה, שאם אדם יעשה את זה, אז הוא יכול להיות שיציל את החבר עכשיו מאונס סקילה. מה יהיה עוד 10 דקות? במילא יסקלו אותו. אתה לא חושב שהוא הולך להינצל. הוא מחלל עכשיו, עוד דקה הוא יחלל עוד פעם, ידליק סיגריה. אולי, אולי, אתה יודע, אולי הזה בדרך כלל זה 1 למיליון. גם אולי זה גם במצב של... גם אם זה אבא שלך, גם אם זה אבא שלך. עוד פעם אני אומר לכם, לא אומרים לאדם לחטוא כדי להציל אחרים. ועוד גם, לא רק שלחטוא, להוריד את עצמך לרמה שלו כדי להעלות אותו אסור.
לעלות אותו לאיפה שאתה מותר. אני מפה, אני אחזיר אותך בתשובה מפה. הבנתם? זה שהכניס, תעמוד ותצעק, שבת, תוציא את זה, שבת, שבת, שבת. הוא לא רוצה, אל ייתנו לרשע וימות, הגמרא אומרת. רוצה לאכול רעל, אתה מתעקש, כך, בבקשה. דחף לו את זה עמוק לתוך הפה. זה נקרא אל ייתנו. יעקב שפך את הנזיד ישר לתוך הלוע של עשיו. הוא אמר לו, אל ייתני. מה זה אל ייתני? לא רוצה עכשיו לאכול קצת קצת. אני פותח את הפה ותשפוך את הנזיד ישר לתוך הפה שלי. זה נקרא להלעית. משמע למלא לו את הפה במכה אחת והרבה אוכל. אז זה מה שחזל אומרים. אדם מתעקש בכוח להיות פושע, אין שום בעיה, כך, תאכל את הרעל. זה מה שאתה רוצה, זה מה שתקבל. אבל אדם שהוא סתם תמים, מסכן, לא יודע, מצווה לעזור לו, כדי שיחזור בתשובה. אדם שבכוונה רוצה לעשות נגד, בסדר. זה הדרך שבחרת, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. זה גמרא מפורשת. לא אומרים לאדם לעבור עבירה כדי להציל את חברו מאיסור אחר. זה הדין. עכשיו, בואו תראו דבר מאוד מעניין. פה הגמרא מדברת שם, שעכשיו תלמיד חכם מזמינים אותו לסעודה לאכול עם עמי ארצות. יושבים בשולחן כמה עמי ארצות. לא אמרתי אנשים רעים, לא אמרתי אנשים טיפשים. זה דוקטור, זה מדען, זה פרופסור למחשבים, זה דוגמן, זה שר החוץ. אבל עמי ארצות בתורה, לא יודעים כלום בתורה, רק הם יודעים כל אחד בתחום שלו. זה מדען, זה פרופסור, זה איש מחשבים, זה מתמטיקאי. לא קוראים, יהודים חילונים. יהודים חילונים, כל אחד עם תואר נכבד מהאוניברסיטה או כמה תארים, תורה הם לא יודעים. תגיד להם מסכת, הם לא יודעים מה זה. תגיד להם שולחן ערוך, הם לא יודעים מה זה. תגיד להם רשי, לא יודעים מי זה רשי. או, יש רחוב רשי לידי. מי זה? לא יודע. תגיד לו, אני יודע מה, כל מה שתגיד לו, לא יודע כלום. תגיד לו, אבן גבירול, יש רחוב כזה בתל אביב. הוא לא יודע מי הוא היה. אין לו מושגים בסיסיים של ילד בן ארבע ביהדות. כלום הוא לא יודע. בור ועם הארץ. מה ההבדל בין בור לעם הארץ? מי יודע? הרי אין שני מילים עם אותה זהות ביהדות. מה זה בור ומה זה עם הארץ? בור זה חוסר ידע, זה יעני, איגנר. ומה זה עם הארץ? עם הארץ זה... נגד התורה? ההתנהגות, שזה משהו בהתנהגות שלו. אז אני אגיד לכם, בור זה אדם שאין בו לא תורה ולא דרך ארץ. כלום. לא תורה ולא התנהגות. לא נימוסים, לא דרך ארץ, לא כלום. עם הארץ זה אחד שאין בו בכלל תורה, אבל יש לו דרך ארץ. ביישן, נחמד, לא אחד שדוחף, אוכל מנומס, לא משמיע קולות בזמן שהוא אוכל כמו איזה סוס. זאת אומרת, הוא לא מגיע להיות בחברתו. אמנם תורה הוא לא יודע, אבל להתנהג כמו בן אדם הוא מתנהג יפה. הבנתם? אז זה ההבדל בין בור לבין עם הארץ. פה מדובר על עמי ארצות שהם לא אנשים רעים. לא מדובר גם על אנשים שהם חללי שבת פה. יש רב, מזמינים אותו לשבת עם כמה חבר'ה בעלי תשובה. חזרו בתשובה, אבל הם לא יודעים שתורה בכלל. זה שומר שבת שבועיים, זה חודש, זה חודשיים. הם עוד לא התחילו בחיים שלהם, הם עוד לא גמרו דף אחד בגמרא. להיות תלמיד חכם, אתם יודעים כמה שנים צריך ללמוד? אם תלמד אפילו 50 שנה רצוף, ואתה מוח של מחשב, אתה עוד לא יודע אחוז מהתורה. אחוז מהתורה אתה עוד לא יודע. יש אלפי מדרשים, יש אלפי דפי גמרא. כל דף גמרא יש בו עומק אינסופי. שבוע תשב על הדף מהבוקר עד הלילה, עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, אחרי 80 פעם, אתה רואה דברים שלא ראית. אתה רואה דבר, הנה אני אתמול, היה לנו קצת זמן, הבן שלי ואני, למדנו את מה שלמדנו ביחד בשבת, גמרא מסכת בבא קמא עמוד נון, למדנו את זה כבר פעמיים בשבת, יום שישי בלילה, יום שבת ביום, ואתמול היה לנו עוד זמן, ואתמול ראיתי משהו שבכלל לא ראיתי אותו, לא בשבת ולא ביום שישי. שפתאום הביא לי הבנה עמוקה לסוגיה שלא ראיתי אותה. ועכשיו אם תלמד את זה פעם רביעית, עוד פעם תראה דברים, ופעם חמישית זה כל כך עמוק.
כל פרט קטן הוא אין סוף של עומק יש בו. אנשים לא יודעים מה זה גמרא, זה הבעיה של המאה הארצות, הם זלזלים. הם לא מבינים איזה עומק יש בזה. אתה רק כשאתה מבין את זה לעומק, אתה המום מהגדלות של חז"ל. המום, המום. אתה אומר, איך עשו כזה יצירה, איך כתבו כזה דבר. איזה, זה צריך אלף מוחות של האנשים הכי חכמים בעולם לא יכולים להרכיב דף אחד. מרוב שזה עמוק, ואיך כל מיני מהלך כזה לפי השיטה הזאת, ולפי השיטה, מה יוצא לפי השיטה שלו? מה הנפקמין לפי השיטה שלו? איך אפשר להסביר את זה במשנה? פה אתה נתקע, אבל איך הוא אמר ככה? איך הוא מפרש את הפסוק? איך הוא אומר? למה הוא חולק עליו? במה הוא באמת חלק עליו? פתאום בא מישהו אחר אומר, לא נכון. תראה, אפשר להבין את זה הפוך לגמרי. ואז מתחיל דיון בתוך דיון, עוד חצי דיון מימין, עוד רבע דיון משמאל. לך תחזיק עכשיו ראש. הראש שלך מתפוצץ, אתה... לפני 2000 שנה, מה, זכור בעל פה? הכל היה בראש. הכל ידעות, כל התלמוד בראש. זה לא נתפס בשכל. אין, אין, אם לא הייתי רואה במו עיניי, לא הייתי מאמין שאפשר לכתוב פרק אחד בשס, בתלמוד. זה לא נתפס בשכל, איזה גדולים הם היו, חז"ל. אתה לא יכול להאמין כזה דבר. אז ילדים זכו בעל פה? ידעו הכל, הכל ידעו. רבי עקיבא איגר לפני 150 שנה בגמרא שלו, כל מה שהוא היה לומד, הוא היה כותב בצד, כמה פעמים זה מופיע בכל התלמוד, הסוגיה הזאת. באיזה מקום, כל מקום ומקום הוא רשם שם בצד. זה גם בדור שלנו יש כאלה אנשים. יש לך אנשים בדור שלנו שהם יודעים כל דף, כל שורה בעל פה, מה? כל דבר ודבר, הם אומרים לך איזה עמוד ועמוד יש, מה? יש להם מוח, זיכרון פוטוגרפי. אבל לפני שאלו את זה על הכתב, לימדו ילדים מה... לא, קודם כל תמיד זה היה על הכתב. זה רק היה על הכתב בצורה אחרת, זה לא היה ערוך. היה סוגיות סוגיות, מה שלמדו כתבו על מגילות. כל אדם היה לו איזה מגילה, הוא כתב. כל מה שלמדו כתבו, רק זה לא היה ערוך הכל ביצירה אחת. הבנתם? אפילו בירדן תרגמו את זה לערבית. תרגמו את התלמוד לערבית. הקוריאנים תרגמו את זה לקוריאנית. רק אצלנו במדינה עוד לא הבינו ראשי משרד החינוך שיש להם את הנכס התרבותי הכי גדול שהיה בהיסטוריה, ועושים טובה, הם מוכנים בחלק מהבתי ספר להכניס את זה לאיזה שעה בשבוע. כי הם אפילו לא מבינים מה זה, זה הבעיה. זו הבעיה. טוב, נתקדם הלאה. אז אומר רבי יוחנן בן זכאי, אומר לתלמידה, זאת אומרת, מה זה הבעיה שעם הארץ, שתלמיד חכם יישב ויוכל עם עמי הארצות? הרי הם לא אנשים רעים. אמרנו שהם אנשים עם נימוסים, אנשים נחמדים, חזרו בתשובה, אבל הם לא יודעים תורה. מה הבעיה לשבת בחברתם? על מה עמי הארצות מדברים? על ביתר, על מכבי, על ביבי, על הבורסה, על הדוגמנית החדשה שיצאה, על הסרט החדש שיצא, על הבחירות באמריקה. אם הם חוזרים בתשובה, הם כבר לא מתחילים לדבר על שטויות כאלה. אל תהיה בטוח. בוא אני אראה לך חוזרים בתשובה 10 שנים על מה הם מדברים. ומה יש להם בטלפון. חבל מאוד, זה המציאות. קודם כל תדע לך דבר אחד, מי שלא משתעבד ללימוד התורה בכל החייו, בכל כוחו, בדרך כלל התשובה שלו היא אך ורק חלקית. אין תשובה מלאה לאנשים שנשארים באזרחות, תשכח מזה. לא תמצא בן אדם אחד שחזר בתשובה אמיתית, אלא אם כן הוא נכנס תקופה רצינית ביותר לישיבה. זה לא רק אני אמרתי, זה אמר את זה הרב יעקב הלל, אחד מגדולי הרבנים שיש היום ומקובל גדול, והוא בעצמו בעל תשובה. והוא אמר את זה אצלנו בישיבה במונסי. מה זה בעל תשובה? בעל תשובה זה רק מי שנכנס לישיבה. ומה הוא אמר? רק 6 שנים עד שאתה יכול להעיז להגיד שאתה בעל תשובה. 6 שנים בישיבה. אחרי שלמדת את כל הגמרא כמעט כבר, עברת על פרקים שלמים, אתה לומד מהבוקר עד הלילה גמרא, רק אחרי 6 שנים אתה יכול להגיד שאתה סוף סוף יודע ללמוד גמרא. 6 שנים. יש בזה כל מיני ויכוחים. אני אראה לך תלמידי חכמים, הם אומרים עד שאתה לא גומר 200 דפי גמרא בעיון, אתה לא יודע ללמוד. אין מציאות שתדע ללמוד לפני שאתה גומר 200 דפים. ואדם מתחיל, כל דף יכול לקחת לו 2-3 שבועות. זה לא צחוק.
אז 200 דפים, אתה מדבר פה על שנים של לימוד, אחר כך אתה מתחיל להכניס את התוספות, בהתחלה זה רק רשי, ואנשים חושבים רשי זה קל, רשי זה קשה מאוד. כל מילה ברשי יש בה עומק אינסופי. רשי, אתה יודע, ממילה אחת ברשי אתה יכול להבין 10 הלכות לפעמים. העומק של האנשים האלה הוא אינסופי. אחר כך שאתה רואה תוספות, יש לפעמים תוספות ארוך, לפעמים יש תוספות שתי שורות. 15 מילים. שבוע ימים לפצח את זה. מה הוא התכוון, ריבונו של עולם? הם היו מדברים בראשי פרקים. טק, טק, טק. תשובה שתי מילים. ואיך תבין עכשיו, על מה, אולי על זה, אולי, זה לא מסתדר פה, אולי על זה הוא דיבר, זה לא מסתדר פה. והרבה פעמים אנשים חיים באשליה שהם הבינו. אבל רשי ורמב"ם לא כתבו עוד פירושים, ספרים קטנים יותר? רשי הוא פירש הכל כמעט, הנביאים, את כל התלמוד, את כל החומש. הוא כמעט גמר את התלמוד. ויש מפרשים אחרים גם כן שפירשו, מה שהספיקו. לא כולם הספיקו את הכל. רשי יש לו דווקא אחד ההספקים הכי גדולים שיש. הנכד שלו, הרשב"ם, סיים את ההסבר שלו על הש"ס. הרשב"ם, שרשי הרי היה לו רק בנות, לא היה לו בנים. אבל כל הנכדים שיצאו לו מהבנות האלה, כולם היו גדולי עולם. הריב"ן, הרשב"ם, רבנו תם, כל אחד מהם היה כמו רשי בגדלות שלו. פלוס מינוס, כן? טוב, נתקדם הלאה. אז באמת, עם הארץ, תלמיד חכם לא ראוי לו לשבת בחברת עמי ארצות ולאכול אותה, איתם. יושב בסטקייה ואוכל איתם ומנגב חומוס. זה קודם כל מוריד מערך התורה. זה ביזיון לתורה. עוד פעם, לא שהם אנשים רעים. להפך, התורה מאוד מכבדת בעלי תשובה. במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדוקים מורים אינם עומדים. אבל השיחה שמה והצחוקים ומדברים על פוליטיקה ועל זה וזה לא ראוי לתלמיד חכם לשבת במקום שעמי ארצות מסיחים ואוכלים. שומעים? לכן תלמיד חכם בעל שיעור קומה, שימו לב, אף פעם לא תראה תלמידי חכמים גדולים, רציניים, דיינים וכולי, יושבים באיזה סטקייה ואוכלים. אתה לא תראה את זה. יש אנשים, אולי, חלק אולי זה בגלל הכשרות, אבל אפילו מסעדה שיש לה כשרות לכל הדעות מעולה ביותר, לא תראה לעולם את הרב עובדיה זצ"ל או מישהו רציני שישב שם ויוכל, לעיני העם. אתה לא תראה כזה דבר. למה? כי כתובים על זה דברים חמורים מאוד. אמר רבי יוחנן בן זכאי לתלמידיו, איזה הוא דרך ישרה שידבק באדם, רבי יהושע אומר חבר טוב. מה זה חבר טוב? מה פירוש ההגדרה חבר טוב? רבי יוסי אומר שכן טוב. הברטנורה, רבי עובדיה ברטנורה, הוא חי לפני בערך 500 שנה. הוא קבור בארץ. לפני איזה שנה הערבים זרקו זבל על הקבר שלו עם מחשימם. כי הם עומדים בעמדה למעלה בכפר שלהם, והקבר שלו קצת למטה מונח שם, והיו זורקים דברים. רבי עובדיה מברטנורה זה גדול מפרשי המשנה אולי, כן? והוא אומר, כשחבר טוב, שימו לב מה זה הגדרה לפי התורה, מי נחשב חבר טוב. לא אחד שמוציא אותך לבלות בדיסקוטקים ותמיד נותן לך טרמפים. אלא מה זה חבר טוב שמוכיחו, מוכיח אותך, כשרואה אותו עושה דבר שאינו הגון. אתה מספר לו שאתה הולך לעשות עבירה עם בחורה, הוא נלחם בך, עוצר אותך בכל מחיר. תתבייש לך איך אתה עושה כזה דבר להשם, איך אתה בעל תשובה, איך אתה עושה כאלה דברים, אני נמאס לי מהבדידות, אני רוצה להכניס אינטרנט לבית, נלחם בך, מה פתאום, בשום פנים ואופן, זה השטן, הוא מפיל אותך, זה חבר טוב, סימן שאכפת לו מהנשמה שלך, לא מהבירה שתשתו ביחד בבר, אלא שאתה רואה שהוא נלחם על נשמתך, זה סימן שזה חבר טוב. בדומה לזה אמרו, כל אהבה שאין עימה תוכחה אינה אהבה. אם אתה רואה בעל ואישה, כביכול מאוהבים זה בזה, האישה רואה בעלה לא זה ולא נע, 9 בבוקר, 10 בבוקר, הנחירות שלו עדיין קוראות את התקרה בבית. מה עם קריאת שמע, מה עם תפילת שחרית בזמן, מה עם תפילין, מה עם תלית? היא לא אכפת לה.
אני לא מתערבת לו, שהוא לא יתערב לי. זה לא אהבה, זה סתם אינטרסנטים. שני רומת שחיים ביחד, כל אחד רוצה לנצל את העולם הזה לפי ראות עיניו. אישה שואבת את בעלה, היא תיתן לו לעשות עבירות? היא תיתן לו להיכנס בעסקים מפוקפקים? היא תיתן לו להיות סוחר סמים? היא תיתן לו להיות רוצח? היא תיתן לו ללכת ברחוב בלי כיפה, בלי ציצית? איזה מין אישה זאת? איש אוהב את אשתו, ייתן לה להסתובב ארומה ברחובות, שכל ארכיפרח יסתכל עליה? איש אוהב את אשתו, ייתן לה להתבזות בטלוויזיה, בסרטים, בכל מיני שעשורונים? איש אוהב את אשתו, ייתן לה לעשות כל מיני דברים שבת ישראל אסור לה לעשות? איש שרואה שאשתו לא מתפללת, לא תהילים, לא קשר עם השם, לא כלום. רק איפור, בסמים, קניונים, טיולים, עקבים, רוצה כל יום דברים שלפשה בוקר, לא לפשה ערב, קפיטריה, חברות, סמארטפון כל היום. זאתי בת ישראל, זאתי, קוראת לעצמה דתייה. אחד שרואה שאשתו הולכת בכזו דרך, ולא מאיר לה כלום, לא נכנס איתה לוויכוחים בדבר, כדי להפריש אותה מן החטא, סימן שלא אכפת לו ממנה. רק מה שהוא לא יודע, שהוא יישא בתוצאות בדיוק כמוה ולפעמים גם יותר. שהאחריות על הגבר להפריש את אשתו מעבירות ומהחטאת הרבים. לכן שלא אכפת לו, למשל, הוא רואה שלאשתו יש דף פייסבוק. איך הוא יושן בלילה? כמה אלפי משפחות בעם ישראל נחרבו מהפייסבוק הארור הזה? כמה בגידות באו מזה? כמה דיבורים לא צנועים? כמה החלפת תמונות. 10 פעמים לפחות בחודשיים האחרונים שלחו לי בחורים אימיילים קוראי לב. השתמשתי בטלפון של אמא שלי והתברר לי שיש לה מאהב. מה עליי לעשות? האם אני צריך להגיד לאבא שלי או לא? חיטטתי לאמא שלי בפייסבוק, היא לא ידעה, הכל בארכייב, זה שומר את הכל. התברר שיש לה חבר ערבי, אמא שלו, והוא בעל תשובה המסכן הזה. ויש לו אמא, יש לה איזה מוחמד חבר, ואבא שלו המסכן הורק את עצמו להביא אוכל הביתה, והנער גילה כזה דבר. או על האבא שלו. חורבן שאין דוגמתו הדבר הזה. עכשיו, אדם שרואה שיש לו, שאשתו יש לה כזה דבר, יש לה ידידים בפייסבוק, לא שמענו בעולם כזה דבר. אשת איש קוראת לעצמה דתייה, או אפילו חילונית, בעל חילוני נורמלי. הוא מסכים שלאשתו תהיה ידידים שיסתכלו בתמונות שלה, בדף שלה. קודם כל שמה תמונות, כבר היא לא אישה קשרה. אישה ששמה תמונות בכלל, במיוחד שהן לא צנועות. וכל העולם, היא יודעת שכל העולם יכול להסתכל ולפנטז על התמונות הארורות האלה שהיא שמה. אדם כזה יכול לישון בלילה שיש לו כזו אישה? מי מסכים להתחתן עם כזו אישה? אישה כשרה, אישה חרדית אמיתית. תשלם לה $1,000 מזומן לתמונה. לא תמונות, לא צנועות. תמונה שהיא מכוסה מכף רגל על ראש, עם הכיסוי ראש, ככה עד העיניים. בחיים היא לא תסכים שיכניסו תמונה. אישה כשרה בחיים לא מצטלמת. באים קרובים, דודים, הדוד משה, 20 שנה לא ראית אותו. בא עם האשתו והילדים, מתארחים אצלך שבת, מוצאי שבת, רוצים לצלם תמונות, לקחת איתם לארץ. אישה כשרה מסכימה שיצלמו אותה בתמונות? עכשיו התמונות שלה נמצאות בחיפה, בתל אביב, לא יודע, נכנסים אנשים ברחוב, ואני יודע כך וכך בתל אביב, פותחים את האלבום, רואים את אשתך החרדית שם. זה צנוע? אף על פי שהיא צנועה לחלוטין, והכל זה משפחה, הכל טוב ויפה. אישה כשרה שיש חתונה ובא הצלם וידאו המופקר ומצלם את הנשים בעזרת נשים שהן רוקדות ככה ומקפצות. אישה כשרה שרואה מצלמת וידאו, היא מסכימה לרקוד מול המצלמת וידאו? שעכשיו באיזה מקום יישבו כמה חילונים ויראו איזה חרדית רוקדת ריקודים של כל מיני, אני יודע מה, יוונית או זיר... או... אני מדבר תכלס, בעל תשובה עכשיו קם בבוקר, לוקח 3 טלוויזיות של הבית, זרוק אותם לזבל. שאלה איך בכלל יש לו טלוויזיות.
שלוש עוד? הוא היה לו בעל תשובה. בדרך כלל אומרים, הרצחת וגם ירשת, מה השלישי? כבר אין לזה מילים בפסוקים. תראה, כשהייתי רווק, היה הרבה טלוויזיה בכל בית. כשהתחתנתי לא היה טלוויזיה. כן. היה על זה ריב גדול. יפה. יפה. מה הוא צריך לעשות? עכשיו, אני מההתחלה חתכתי. בעל תשובה אמיתי, ועדיין שאסור שתהיה לו טלוויזיה, אסור שיהיה לו את כל התוכניות האלה שמראים הגויים והחילונים. זה א', גם אסור שיהיה לו אינטרנט. יש לו אינטרנט לעבודה, צריך אינטרנט כשר. לכל הפחות יש אינטרנט שזה נקרא חברותה, שכל מה שאתה רואה באינטרנט, מישהו אחר גם רואה. זאת אומרת שאם היצר הרע עומד לקפוץ עליו, שעומד להיכנס לאיזה אתר לא כשר, אמא שלו שישב עכשיו במטבח שלה והיא רואה, הבן שלי נכנס לאתר מזוהם. אז מהבושה הוא לא יעשה. הבנת? יש כזה דבר שאני שומר עליך, אתה שומר עליי. אני עכשיו רואה עליי כל דף ודף שהסתכלת בו היום. נכנסת לחדשות של חילונים, אני רואה. נכנסת למקומות עם תמונות, אני רואה. נכנסת לראות כדורגל, אני רואה. זאת אומרת, לפעמים אדם צריך את האינטרנט לפרנסה, הוא מתפרנס מזה, הוא שולח, טוב. מה שהתירו הרבנים, יש אינטרנט כשר, יש מסננים, יש פילטרים שהתמונות לא יוצאות. יש דרכים להתמודד עם הסרטן הרוחני הזה שנקרא אינטרנט. עד כמה הם יעילים, חלקם יעילים יותר, חלקם יעילים פחות. אבל בלי שום הגנה, אינטרנט חשוף, ואתה במיוחד שאתה לבד עכשיו, כל הזוהמה שבעולם בלחיצת כפתור. מספיק שהבן אדם נכשל לשנייה, גמרנו, יכול לאבד את העולם הבא שלו, זה לא צחוק. הרבה זה יפיל. כל אמצעי האינטרנט והתקשורת היום, הם מביאים לאדם חורבן נוראי בחייו. אפילו שמשתמשים בזה לזיכוי הרבים ויכולים לעשות בזה הרבה. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, תגיד, אני עושה הרבה מצוות בטלפון. אני מפיץ, אני שם דברי תורה, אני שולח סרטונים של כל מיני רבנים, הרבה מתחזקים. אז מה היו התנאי? אם לעולם לא נכשלת ואתה רק עושה דברים חיוביים והכל אצלך קשר ומוגן וכו', אז למה לא? מה? זה כלי שאתה יכול להשתמש בו להחזיר יהודים בתשובה? מישהו יכול להגיד לך לא להחזיר מישהו בתשובה? אבל אם פעם אחת נכשלת, אחת אפילו, לא, אל תחפש תירוצים, להחזיר בתשובה, אני עושה בזה מצוות, עזוב אותנו. נכשלת, אתה חייב לפרוש, אסור לך לחזור לעולם על אותה טעות. יש אנשים שוטים, 10 פעמים חוזרים על אותה טעות עד שנרמסים. עד שהשם מכה בהם מכה אחת אפיים והם לא קמים יותר. למה לך ללמוד בדרך הקשה? איך אומרים בצבא בארץ, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. אבל שזה בא דרך הרגליים זה הרבה יותר כואב. זה מתיש, זה לילה שלם של טרטורים. טיפש, בשנייה היית מבצע את הפעולה, אמרו לך 60 שניות, רוץ! מה אתה משתעשע? עכשיו כל הלילה אתה רוץ עם פקל על הגב. למה? לא למדת בדקה, תלמד 4 שעות. זה אין מה לעשות, זה דרך העולם. הצבא למד את זה מהקדוש ברוך הוא. השם אמר בתורה, תלכו בחוקותיי, רק טוב יהיה לכם. תתחילו לשחק איתי משחקים, אני אתחיל להצליף בכם. הבנתם? ובהתחלה זה מכה קטנה, אחר כך זה ביתה, אחר כך זה דברים, השם ישורנו, כן? מה זה קנה לך חבר? חזל משתמשים בביטוי הזה. מי? אני צריך, מה, אני איזה פיסח או אילג שאני צריך לשלם כסף למישהו שיהיה חבר שלי? אוי לבושה, אוי לחלימה. אם תגיד לחילוני, לך תשלם ללאו אבי שיסכים להיות חבר שלך. יגיד, מה, אתה מבזה אותי? אני אשלם לו כסף, למה מה? אני איזה שוטה או איזה חולה נפש, אני צריך לשלם לאנשים שיסכימו להיות בחברתי? אז כמובן שזה לא מה שהגמרה התכוונה, בואו לא נהיה שוטים בעצמנו. מה הכוונה קנה לך חבר? אם מצאת אדם כשר, אדם קדוש, אדם צדיק, אדם נקי, אדם שהוא inspiration בשבילך, אינטואיציה, לא אינטואיציה, השראה, סליחה, השראה. אדם שהוא השראה בשבילך, שאתה בחברתו, הוא מעלה אותך. הוא מדבר דברי תורה, אתה רואה איך הוא מתנהג, איזה דרך ארץ, איזה סבלנות, איך הוא עובד על מידות, המידות שלו. אדם כזה מיליארדים שווה. זה מורה דרך לכל החיים. לא סתם כתוב גדול שימושה יותר מלימודה. אדם למד את כל התורה בעל פה, לא שווה לאחד שלמד חצי תורה ושימש רב קדוש.
אחד שהיה צמוד לרב בן ציון אבא שאול זצ"ל. כל יום בחברתו זה כמו שנה לימודים בישיבה. איך הוא קם, איך הוא מדבר, איך הוא מתפלל, איך הוא לומד, איך הוא מחדש, איך הוא חוזר על החומר, איך הוא... כל דבר ודבר, כל רגע בחברת הבן אדם הזה, זה שיעור לכל החיים. זה לא סתם, אומרים, שימשת אדם כזה, אז מעצם זה שהיית דבוק אליו, אז עכשיו נהיית אתה כמעט כמוהו. אבל אם אתה רק לומד תיאורטית, לומד תיאורטית, ולא היית צמוד לאיש צדיק, קדוש, תלמיד חכם, תיאורטית, נו, בסדר, אבל במעשית, לא ראית מורה דרך. הבנתם? לכן תשמעו מה אני אומר לכם פה. מה זה קנה לך חבר? עד שמצאת כזה בן אדם, תשקיע בו בכל מכל כל. אל תתקמצן, אתה רואה שהוא עני, תעזור לו. אין לו רכב, יש לך כסף, תקנה לו אוטו. למה? שחס וחלילה, אם הוא עסוק מדי בשבילך, והוא עכשיו רוצה, נגיד, אומר לך, תשמע אחי, אני מאוד עסוק, אני עכשיו רוצה לשקוע קצת בלימודים, אין לי עכשיו זמן, וזה בטעות, שחס וחלילה לא יהיה נעים לו. ברגע שאתה השקעת בו, כבר יש לו הכרת הטוב אליך. הוא לא יכול לעשות, מה, אתה השקעת, עזרת לי, הצדיקים הגדולים שלהם הכרת הטוב. הבן אדם עוזר לי, משקיע בי, מפרנס אותי, אני יודע מה, כל מיני, זה מה שנקרא קנה לך חבר. אל תתקמצן, בא לך כזה נכס, הוא שווה מיליארדים. תצמד אליו בכל דרך. אני מכיר אנשים שהם ראו מישהו, זה רב שמצחן ביניהם, הלכו, נדבקו בו, הון הם זרקו, שהתייחס אליהם, והתחבר איתם עד שנהפכו לבן בית אצלו. כל שבת אצלו בשולחן, כל בעיה שיש להם הם מיד נכנסים לבית, לא צריכים לטלפן, לחכות שבועיים בתור. מה גרם? שילמו כסף. כבר לא היה נעים לו. מה הוא קנה, עזר לישיבה, קנה לבחורים, נתן כסף לפסח, כל מיני דברים. איך אתה יכול להתעלם מבן אדם כזה? יש לך הכרת הטוב אליו. הבנתם? זה לא חלילה חנופה או שוחד, זה נקרא הכרת הטוב שהתורה מדברת עליו. בן אדם עוזר לך, בן אדם שלח את הילדים שלך לישיבה, לא היה לך כסף. היית חייב $10,000 לישיבה. הוא שמע ככה, רץ, שילם את כל הסכום. אתה יכול להתעלם ממנו? ומה אם הוא בן אדם לא הכי טוב בעולם? בסדר, לא אומרים שעכשיו תלך תאכל איתו חומוס בתקווה. אבל הכרת הטוב יש לך אליו. מחר יש לו בעיה, אתה חייב להכניס אותו. מחר הוא צריך ייעוץ, מחר הוא צריך, אני יודע מה, הוא צריך מישהו שילמד את הילד שלו, אתה פתאום צריך לשלוח תלמיד. למה? יד לוחצת יד, זה לא צחוק. קנה לך חבר, פירש הברטנורה, אפילו אתה צריך לקנותו בדמים יקרים, ולפזר עליו ממון כדי שתקנה אהבתו. שאדם נותן, הוא מתאהב. שאדם מקבל, הוא גם מתאהב. אמנם נתינה זה יותר גורם קשר, אבל גם קבלה גורמת לך לקשר. שאתה מקבל מתנה ממישהו, באופן מיידי נהיה לך אליו חיבה. במתנה השנייה עוד יותר. במתנה השלישית אתה כבר ממש מפתח אהבה לבן אדם הזה. למשל, אדם מביא לאישה איזה זר שושנים. או עכשיו נגיד, התחתן איתה, והביא לה עכשיו זר שושנים, או שארוסתו, והם עומדים להתחתן מחר, ושלח להם זר פרחים הביתה. מה זה פרחים? אני יודע, 20 שקלים, 50, 100, 200, לא יודע כמה שהיה שם. זה לא הנקודה עכשיו. עצם זה שהיא קיבלה ממנו משהו, זאת אומרת, אני חשובה בעיניו. מיד זה מחזק ביניהם את הקשר. חושב עליי. אפילו סתם כרטיס היה, אני יודע, באונולולו היה. זוכרים פעם, לא היה אינטרנט, לא היה אימיילים, היו שולחים כרטיס ברכה. זוכרים את זה? עד שהכרטיס הגיע עם תמונה של ניו יורק, הוא כבר חזר בעצמו הביתה. כבר יומיים בבית הגיע הכרטיס. הדואר היה לוקח שבועיים. אבל כשהיא רואה את זה, אפילו שכבר אין נפקמינה, מה? הוא חשב עליי. לא הבאת לי כלום? מה, יש לך כבר הכל? באמת יש לה הכל. סמי, מכונית, כסף, כרטיס אשראי. נתן לה בכל מכל כל, משרתות בבית. זה לא הנקודה. סתם תקנה לה ספר. זה לא הנקודה מה? אפילו לא תשתמש בזה בכלל. עצם זה, את רואה, חשבתי עלייך. מהיום העסוק שלי הלכתי ומצאתי זמן ללכת לקנות לך משהו. אותו דבר ילדים.
אבא חוזר מטיול, סתם הלך לטיול. מה עכשיו צריך לקנות להם? איפה כתוב? הלכת לטיול של עסקים, לפגישות עסקים. אתה צריך לקנות להם מתנות? כן, למה? אבא חושב עלינו. אבא טרח, הלך, הביא לנו משהו. אני הייתי במקסיקו, אז אני רציתי להביא לילדים שלי משהו. שאלתי את המערכים שלי שם. מה, איפה אני יכול לקנות לילדים שלי אולי דברים של מקסיקו? משהו שהם יכנסו קצת ל... אז אומרים לי, מה, כמו מה? אני אומר להם, מה ילדים אוהבים? ממתקים. אומרים לי, אל תדאג, אנחנו ניקח אותך למקום של ממתקים כשר. אני לא ידעתי שבמקסיקו אפילו הממתקים יש בפנים חריף. כל דבר יש חריף. זה מצופה בכל מיני דברים, כאילו ממתקים, אבל בפנים זה פלפל חריף. הכל חריף יוצא להם מהאף. יש להם סקיות, ממתקים, הכל חריף. אכלו אחד, שניים, הילדים רצו להקי. אמרתי, טוב, הילדים של מקסיקו והילדים המפונקים של ניו יורק, זה לא אותו דבר. בסוף הכל הלך למקסיקניות, המנקות. הייתם צריכים לראות איך הם חגגו. זה הזכיר להם את הבית. התחילו ככה לפטפט בספרדית. הבנתם? מה הנקודה פה? הנקודה היא שאתה נותן, זה מחזק את הקשר. אתה לא יכול לחשוב, מה, אשתי יודעת שאני אוהב אותה, מה אני עכשיו צריך לבזבז עכשיו שעתיים מזמני? היא יודעת, זה נכון, צריכים לעשות פעולות לחזק את הקשר, זה מה שנקרא קנה לך. טוב, דבר נוסף, יש צדיקים שמעדיפים לא להיות בחברת אנשים, להיות מבודדים מן העולם. סוגר את עצמו במערה, פעם זה המערה, היום זה בישיבה, בעליית גג, רוצה להיות הוא והספרים. זהו. יש כאלה לא יוצאים מהבית. כל היום בספרים, לומדים, הוא עם אשתו בבית, הוא לא הולך, לא בא בחברת אנשים, לא רוצה שיבלבלו לו את המוח. זה לא יותר טוב. זה טוב או לא טוב, מה אתם אומרים? מצד אחד כתוב, תקנה לך חבר, צריך שיהיה לך חבר, כתוב שתלמידי חכמים מחדדים זה את זה, שלהב של סכין יכולה להתחדד רק על ידי להב אחרת, היא לא יכולה לחדד את עצמה. תלמידי חכמים מחדדים זה את זה בהלכה, בלימוד וכו'. עכשיו אדם, איך אומרים, למד הרבה שנים תורה בישיבה, נמאס לו, רע, סלצולים, פטפוטים, אנשים, שאלות, פוליטיקה, בחירות, אין לו ראש בשביל זה. עזוב אותי מהאנשים, תן לי את הגמרות עכשיו, את השולחן ערוך, את הטור, את הרמב״ם, כמה ספרי קבלה, הולך מסתגר בעליית גג, 5 שנים. רק הוא יורד לתפילה, מתפלל, שירותים, הוא עושה עם אשתו מצוות ייחוד, ונגמר. ולא רוצה לבוא בחדרת אנשים, וגודל בתורה. טוב או לא טוב? מה אתם אומרים? אבל היו גדולי עולם שעשו כאלה דברים. בואו נקרא את דברי הרמח"ל. הרמח"ל, מסילת ישרים, סוף פרק ט"ו, שיבח את ההתבודדות, שאדם מבטל את עצמו מן העולם, מתבודד מן העולם. וזה לשונו, שימו לב, ויקר מן הכל הוא ההתבודדות. כי כמו שמסיר מעיניו ענייני העולם, ברגע שאתה מבודד את עצמך במקום סגור, פעם זה היה מערות, היום זה חדר או ישיבה, או כל... שמסיר מעיניו ענייני העולם. אתה לא הולך ברחובות, אין לך מה לראות, אין לך על מה לחשוב, אתה לא נכנס לחנויות, אתה לא מדבר עם אנשים, אתה לא שומע חדשות, אתה לא נוסע, אתה לא הולך לפגישות עסקים, אתה לא הולך לבנק, אתה לא הולך לאף מקום. ממילא הראש שלך פנוי רק לדבר אחד, מה הוא? רק ורק תורה וקדושה, אני והשם והספרים, זהו. אין מי שיסיח את דעתי. אומר הרמח"ל, כי כמו שמסיר מעיניו ענייני העולם, כך מעביר חמדתה מליבו. מה שהעין לא רואה, הלב לא חומד. אתה לא רואה נשים, אין לך עירורים על נשים. עירורים על נשים מתחילים שאתה הולך ברחובות הפרוצים של ימינו ומתחיל להסתכל על בחורות. אז אפילו שאחר כך אתה מערער על בחורות אחרות, לא אלה שראית ברחוב, זה בא מזה. אם לא היית מסתכל, לא היו באים לך האירורים האלה. זה א'. אתה רואה מכוניות פאר, אתה רואה אנשים עשירים, אתה רואה את עולם הבלוף, אתה רואה מסכים, כדורגל, ספורט, אנשים, קהל,
צועקים, יאללה ביתר, זה מסיח את דעתך מעבודת השם. אי אפשר להכחיש את זה. כמה שאתה מכניס למוח, למחשב שלך יותר נתונים, ממילא זה מעסיק אותו בדברים שוליים, שקריים ומתועבים, ומסיר את ההתבייתות שלך על עבודת השם. אין עוררין על זה. מי שרואה כל מה שרואה, זה מרחיק אותו מהשם. נו, אז מה הפתרון? אבל השם עשה עולם. אז מה, כל אחד יסגור את עצמו בתוך ארון, בתוך קופסה? היום המודה לצאת מהארון, לא להיכנס לארון. מה עם גודל לך ילד בבית שאוהב לשחק כדורסל? הוא גם תלמיד חכם, אבל הוא גם משחק. אני אגיד לך מה, תראה, תכלס, הייתי עונה לך שזה שלילי ביותר, אבל כיוון שאני אדם מציאותי ואני מבין מה יש בעולם הזה היום, אני יודע שהיום כמעט ואין ישיבה, לא יודע איך זה בארץ, אבל פה באמריקה, כמעט ואין ישיבה שאין שם ספורט. כל ישיבה שביקרתי בה עד היום, ראיתי ילדים שחקים כדורסל, כדורגל בחוץ. אנחנו בירושלים, דרך כדורגל. כל דרכום שהייתי, ראיתי ספורט. אז יש מחנכים שיגידו לך, זה טוב, שהילד יהיה לו איפה להוציא קצת אנרגיה, לרוץ קצת, זה טוב. אבל אני אומר לך דבר אחד, אני ראיתי במו עיניי, שהרבה ילדים שנמשכים אחרי הספורט, מתקלקלים ויורדים מן הדת. תשאל אותי מה הקשר. אז אני אענה לך, בהתחלה הם רק ספורטאים טובים בעצמם. אחר כך הם מתחילים להתעניין בליגות. יש ליגת כדורגל, יש ליגת כדורסל, יש ליגת פוטבול, בייסבול. אז הם מתחילים להתעניין. אחרי זה הם רוצים לראות משחקים של גויים. מה יש, אבא, מה יש? אני לא עושה שום עבירה, מה? ואז מתוך המשחקים הם מתחילים לראות גם את הבחורות שמעודדות וכל הקהל של הגויים שמקלל. גם יש ניבולי פה במשחק. ניבולי פה וכל מיני מכות וביתות, וזה שמדבר גם אומר כל מיני מילים שהן לא מתאימות. ובסוף, אחרי 3-4 שנים, לילד אין ראש לפתוח ספר. ואני לא צריך להגיד לך מה קורה שבן אדם פורש מן התורה. הגמרא אומרת, שנה הוא פירש, קשה מכולם, הכי קשה להחזיר אותו בתשובה. מי שהיה שקוע בתורה ונמשך אחרי הבלי העולם הזה, גם אם בהתחלה זה לא היה עבירות, סך הכל ספורט. תכלס, אם אדם רק ראה 10 דקות משחק כדורגל, זה בעד, זה עירים, זה נגח, באמת הוא לא עשה שום איסור, חוץ מביטול זמן. אם הוא היה הרב עובדיה, זה איסור בשבילו, כי כל דקה בשבילו זה קביעת עיתים לתורה. אם הוא אדם רגיל, לומד בוקר וערב, ושאר היום הוא מתעסק בכל מיני עבודות, דברים, ראה 10 דקות כדורגל, הוא לא עבר על איסור מהתורה. אבל הבעיה מתחילה שזה מושך לפרסומות, וזה מושך לסרט שמפרסמים פתאום, והוא מסתקרן וזה, ואז שנה, שנתיים אחרי, הבן אדם נהיה גוי. פתאום, אתה מבין למה אין טלוויזר בבית. פתאום אתה רואה בלורית 2 מטר, פתאום יש לו מכנס צמוד, פתאום הפאות שלו נהיו ה-Y50, פתאום ככה, פתאום מעניין אותו זה. שזו אישה אחת אמרה לי, יש לי ילד מאוד מאוד טוב. היא אישה גרושה עם ילד. ילד מאוד מאוד טוב. כל מה שאני אומרת לו, הוא שומע בקולי. 2 שבועות האחרונים, משהו מוזר עובר עליו. בן כמה הילד? 14.5. מה עובר עליו? הוא מסתגר הרבה בחדר. אמרתי לו, לכי תבדקי מהר את הטלפון ואת המחשב שלו, מן הסתם תתכונני לראות שם הרבה פורנוגרפיה והתכתבות עם בחורות. מה פתאום, רבא, איך זה יכול להיות? לא יכול להיות, אז זה לא הילד הזה, אתה לא מבין איזה מלאך הוא. אמרתי לה, לכי תבדקי ותחזרי אליי. לא עברו שעתיים, היא כתבה אימייל קורע לב. חשך עליה עולמה מה היא מצאה לו במחשב. ילד בן 14.5, זהו, הלך עליו. לך עכשיו תציל אותו אחרי מה שהוא ראה. הבנת מה זה אינטרנט? איי, איי, איי. אחד הקושיות החזקות ביותר היום, איך הקדוש ברוך הוא מצפה שנגדל ילדים בדור הזה. בעיניי זה תעלומה ענקית. איך? תסתכל מה קורה בעולם. ברור שיש 10% מהילדים גודלים להיות ברוך השם בני תורה, צדיקים וכו'. ברור, אי אפשר שכולם יהיו רשעים, כן? אבל שרואים מה הולך ברחוב היום, איך אמר הרב יצחק יוסף?
בשם אביו הרב עובדיה, אמר, אבא שלי הכבי מאיתנו את המשפחה החילונית שלו. היה לו אח לא כל כך דתי, והבנים של האח הזה בכלל היו חילונים. יום אחד בא דופק אחד אצלי בדלת, אומר, אצלנו בבית, טייס, טייס קרב. שלום, למה הוא בא? כי הרב עובדיה קיבל איזה מינוי, הוא נהיה דיין הראשי או הרב הראשי, אז הוא בא להביא מתנה מאבא שלו, שזה האח של הרב עובדיה, מתנה לרגל המינוי. הוא פותח לו את הדלת, הרב יצחק יוסף, שאז היה יצחק, נער, שלום, שלום אדוני, שלום, כן, מי אני, מי אתה? אני בן דוד שלך. בחיים הוא לא ידע שהוא קיים. לא ידע שהוא קיים, חילוני. לא ידע שיש לו בן דוד. למה? אם היה מתחיל להגיד להם, בני דודים, לך, בר מצווה, מסיבה, נלך לדוד ההוא, נלך לזה, נלך לזה, מה יהיה? יראו שיש להם כאלה בני דודים, יתחילו להיות סקרנים. ידבר איתו על זה, ידבר איתו על ההוא, על חוף הים, על הכדורגל, יש לו חברה, ישגע את הילדים. לפעמים אתה מביא משפחה לארח אותם בשבת, יש להם ילדים חילונים, כבר יש להם קעקועים, הגיל פה, הגיל פה, הגיל פה, שער בצבע סגול, כתום, קוקו. הגיל זה לא בא, אתה לוקח משה. הוא נכנס אליך הביתה, והילדים שלך הם בני תורה, הם מקבלים שוק, אלם רוחני, הם עמומים. ואז מה קורה? מתחיל להם להיות כל מיני מחשבות, וואו, יש שם עולם בחוץ. ולא ידענו, ואז מתחיל להתעניין ולברר, ומישהו חלש אופי, הוא נופל. מה אתה חושב, מה? היום זה, אני אומר לכם, אם היה מציאות, אם היה אפשר לסגור את הילדים בקופסה עד גיל 21, שלא ייצאו משם, זה היה מצווה לעשות את זה. אם זה היה מציאותי, שים להם אוכל כמו לגוזל. איך השם שם לגוזל בתוך הביצה את כל מחסורו עד שיבקע מן הביצה? אם היה אפשר להכניס תינוק לביצה עד גיל 21, שלא יראה סמים, שלא יראה טלוויזיה, שלא יראה בחורות, שלא יראה אנשים ערומים ברחובות, שלא ישמע כללות, שלא ישמע את השכנים, שלא יראה את כל הגויים וכל החניות חזירים שמילאו את הארץ, שלא יראה את כל הגייז, את הסדום והמורה בכל פינה בארץ, שלא ישמעו פוליטיקה, שלא ישמעו לכלוך, שלא ישמעו את כל הלשון הרע, את כל הארס הזה שהורסים ורוצחים אחד את השני. גיל 21 הוא כבר איש, יצא מהביצה. כבר הוא בן אדם, אפשר לדבר איתו, זה לא ילד שנמשך אחרי כל שטות. אבל ככה השם ישר לחופה. ישר לחופה. אבל השם עשה עולם אחר, צריכים להתמודד עם מה שיש. ממש לפני שנסיים, אומר מסיים הרמח"ל, תשמעו טוב, הוא אומר ככה, ועיקר מן הכל הוא ההתבודדות, כי כמו שמסיר מעיניו ענייני העולם, כך מעביר חמדתה מליבו. כשאתה לא רואה דברים, אתה לא חומד אותם. אתה רואה אותם, אתה חומד אותם, אתה נכשל בהם. שומעים? והנביאים אליהו ואלישה, אלישה תלמיד של אליהו, שניהם היו קדושים מאוד, מצאנו היותם מייחדים מקומם על הערים מפני התבודדותם. היה תקופות ארוכות שהם נבדלו לגמרי מן העם. איפה אליהו? לא יודעים. איפה? לך תמצא אין טלפון, איפה להשיג אותו. שומעים, אני יש לי בחור אחד, שהוא אחד מהצוות של העושה סרטים שלי. הוא נכנס לתרדמת, נעלם, 3, 4, 5, 6 חודשים, יום אחד הוא חוזר לעולם עם סרט. הנה, הסרט מוכן. אבל עד שגומר את הסרט, אי אפשר לדבר איתו. אי אפשר לשלוח לו הודעה, אתה משאיר לו הודעה, זה סתם מדבר לקיר, הוא לא חוזר אליך. אתה מסתכל בוואטסאפ, 3 חודשים זה עדיין אפור, לא נהיה כחול. זאת אומרת, הוא לא הדליק את הטלפון 3 חודשים. איפה הלך? מתחבא בכוך, ועובד על הסרט, לומד תורה, ומכין סרטים להחזרה בתשובה. זהו, זה מה שהוא עושה. אין מה לעשות, אין, דיברתי איתו, דיברתי אל ליבו, אמרתי לו, תשמע, יש חיים בעולם, לא עוזר שום דבר, הוא בשלו. בסדר, לפחות בזכותו אלפי יהודים חזרו בתשובה עד היום. הוא עשה את הסרטים הכי חזקים, אלפים של אנשים היום שומרי שבת בזכותו. אז הוא כבר את עולמו קנה, בעולם הבא הוא כבר מלך של המלכים.
אבל עד אז, בכל זאת, אמרתי לו, צריך להתחתן, צריך זה, צריך עוד דברים בחיים. תן לו להחזיר בתשובה. טוב, כל אדם, רצונו של אדם, כבודו. אלישע ואליהו היו על הערים מתבודדותם, וחכמים והחסידים הראשונים, זיכרונם לברכה, הלכו בעקבותיהם. זה דברי הרמח"ל. כי מצאו להם, זה האמצעי היותר מוכן לקנות שלמות הפרישות. הם הבינו שזה מקרב אותם להשם, שהם מובדלים מכל מיני עמי ארצות, מכל מיני תאוות לעיניים. למען אשר לא יביאום אבלי חבריהם להביל גם הם כבותם, כמותם. איזה לשון יש לרמח"ל לנשק את הספר אלף טעמים על כל מילה. אבל אז גם היה חילונים, היה דבר כזה? היה גויים. היה גויים. יהודים, היו... בקושי היה חילונים. תראה, הרמח"ל זה בין 200 ל-250 שנה, כבר התחילה תנועת ההשכלה, היה דוקטורים, היה בזמן הרמח"ל, בזמן הגאון מווילנה, היו משכילים. יש בספרים שמשכילים באו להקנית את הגאון מווילנה בענייני דקדוק ולשון. משמע כן היה חילונים. לא כמו היום, וגם החילונים של אז לא התלבשו כמו היום, כן? יש תמונה משנת 1933, וידאו, שחור לבן, של השומר הצעיר, גברים ונשים בהונגריה, 1933, רוקדים הורה. איש, אישה, איש, אישה, מעגל. ככה, מחובקים כולם, רוקדים קצת ימינה, קצת שמאלה, מרימים רגליים. תסתכל שם, אנשים, אתה יודע איך הם לבושות? כל אחת לובשת חצאית כמו אוהל. חולצות, מכוסות מכף רגל והראש, זה חילוניות כופרות בהשם. שומר הצעיר. שומר הצעיר, קומוניסטים. אנטי אל, תנועת השומר הצעיר, בדרך התנועה הקיבוצית וכו', זה לא בדיוק חרדים, כן? לבושים יותר מהחרדיות שאתה מכיר היום ברחובות. הם היו צנועים. כן, זה היה עולם. זאת אומרת, שים לב, אני תמיד טוען טענה שהרבה לא שמים אליה לב. אישה שתתלבש צנוע זה בלי קשר לדעת. גם אם זה לא היה כתוב בתורה, זה דבר אנושי בסיסי. זה הבנה בסיסית, אני לא בעל חיים, בעלי חיים ערומים, בני אדם, אדם וחווה, דבר ראשון, שאיך שקיבלו שכל, בינה, איך שאכלו מעץ הדעת, מיד התבוששו. ראו שהם לא צנועים, מיד התביישו, אחד מהשני, התביישו. למה? כי זה דבר בסיסי בפסיכולוגיה של האדם. אפילו יש אנשים שהם בכלל לא דתיים, אבל יש להם כבוד עצמי, האישה בחיים היא לא תתלבש, לא צנוע ברחוב, היא תמיד תהיה שמורה ולבושה בצנוע וכו'. אז איך נהיינו פרוצים כאלה? נהיינו יותר גרועים מבעלי חיים, זה בדיוק מה שקורה היום. העולם נהפך, הידרדר בקצב רצחני בשתי דורות האחרונים, כמו שרבי שמעון בר יוחאי ראה ברוח הקודש, שלפני שיבוא משיח, יהיה המצב הכי גרוע מבחינה רוחנית שהיה אי פעם. כל הזבל של כל הנשמות, של כל הדורות, מתגלגל בדור האחרון. וזה הדור הזה. החוצפה תסגה, פני הדור כפני הכלב, הרי הגמרא הזהירה אותנו מהדור הזה. שים לב, היום אנחנו חיים בתוך הסרט שהגמרא תיארה לנו לפני 2000 שנה. הכל חזל, כל דבריהם נאמרו ברוח הקודש. מה זה איך הם ידעו? הכל היה ברוח הקודש, זה היה אנשים קדושים. הם אמרו לך, בעקבתא דמשיחא, החוצפה תסגה, פני הדור כפני הכלב, בן קם באביו, קלה בחמתה, אין בושה. יראה חטא ימאסו, מי שהוא ירא שמיים, שונאים אותו, חוכמת סופרים תשרח, תשנאו רבנים, מה זה סופרים? אנשים שכותבים ספרים. איזה ספרים היה פעם, בזמן חז"ל? מה היה? שייקספיר? היה בגוריו? מה היה? היה רק דברי תורה, מי היה כותב ספרים אחרים בכלל? חוכמת סופרים תשרח, היום משתחווים לאחד שכותב ספר, בזמן שלפני משיח יבוא, מי שיכתוב ספר ירקו עליו. ישימו עליו בטלוויזיה תוכניות סאטירה. אין שבוע שלא מתקשרים אליי מהתוכניות בטלוויזיה בארץ, שרוצים את דעתי על משהו שאמרתי. ואני אומר לך דבר מצחיק, כל מה שהם שאלו אותי עד היום זה פסוקים מפורשים בתורה. מרוב שהם בורים ועמי ארצות, הם אפילו לא מבינים שאני סך הכל אמרתי פסוק מהתורה. למשל, גייז, זה פסוק בתורה. מה התורה אומרת?
היא מתארת מה העונש שלהם ומה הסוף שלהם. דיברתי על מחלל לשבת, מה המצאתי את זה? קראתי מה כתוב בתורה. כל מיני פסוקים שקראתי מהתורה על צניעות, שעבירות מביאות מחלות. אני המצאתי את זה? זה כתוב 20 פעמים בתורה. שאם לא נשמע בכל השם, הוא יביא עלינו את המחלה שהייתה במצרים, ואפילו את המחלה שלא הייתה במצרים. ואם נשמע בקולו, הוא יציל אותנו מהמחלות. אני השם רופאך. והבאתי עליכם את השחפת ואת הקדחת, מחלות עיניים ומדיבות נפש וכו'. יש עשרות פסוקים בתורה. לא תלך בחוקותיי, את כל המכות שבעולם אני אקיא עליך. מחלות, מחלה ממארת כתוב. בתורה כתוב על הסרטן, ידעתם את זה? פסוק מפורש. והשלחתי בכם את המארה. מה זה מארה? דבר שמתפשט, מתרבה. פסוקים מפורשים, רק אלה כאלה בורים ועמי ארצות, כל הכתבים השוטים האלה, חסרי שכל, שבחיים שלהם הם לא קראו דף בתורה. גידלו אותם כמו שפנים וארנבות. שכל של, לא רוצה להגיד מה יש להם. ובסוף הם עומדים על אחד שהוא יודע תורה ולומד הרבה שנים, ועושים מעליו כל מיני בדיחות ומנתחים את דבריו, עד כדי כך שאיזה פלגמטית אחת אמרה, צריכים פשוט להכניס אותם לבית הסוהר. אדם קורא פסוק בתורה, רוצים להכניס אותו לבית הסוהר. אז אולי גם נכניס את הרמב״ם לבית הסוהר. את כל רחוב רמב״ם. תרימו את הרחוב, תכניסו אותו למאסר. הרי קראתם לרחוב על שם הרמב״ם, והרמב״ם אומר שהומואים דינם בסקילה. הרמב״ם אומר שכתוב בתורה. אז אולי בואו נכניס גם את הרמב״ם למאסר, ואולי נכניס גם את השולחן ערוך למאסר, אולי גם את משה רבנו נכניס לצינוק. אתה שואל שאלות שיש עליהן הרצאות של שעות כבר אצלי באתר. לך תראה מה זה ציונות, מה זה קומוניזם, איך בנו את המדינה, מי בנה את המדינה, מה הייתה התוכנית שבנו את המדינה, מה רצו לעשות במדינה. תלמד את זה, אנחנו דיברנו על כל הדברים האלה. ממש אני רוצה לסיים, כי אני עוד לא הספקתי, רק לדברי הרמח"ל. אומר לך הרמח"ל, למען אשר לא יביאום אבלי חבריהם, תדבק באנשים פלגמטיים, תהיה פלגמט כמותם. לא יעזור לך כלום. גם אם אתה חריף בשכל, גם אם יש לך זיכרון, גם אם אתה למדן ואוהב ללמוד, ואוהב השם, ויש לך יראת שמיים, נדבקת לליצנים, ישבת בקטלצים, להביל גם הם כמותם. הזמין אותי ידיד שלי לאיזה, אמר לי אני רוצה שתבוא עם הילדים לאיזה משחק, ספורט, אחד ספורטאי מפורסם. אמר לי תבוא וזה, אמרתי לו איך אני יכול לבוא למקום כזה. מצד אחד זה מפתה, מה כל כרטיס זה מאות דולרים. ואתה בא עם כמה ילדים, אז כבר קיבלת מתנה ששווה מעל $1,000. מצד שני, איך אתה יכול לשבת שם ליד הגויים שמקללים וכל האנשים ואיך הם מתלבשים? הרי זה בדיוק המושב לצים שהתורה דיברה עליהם. זה מה שכתוב בפרקי אבות. זה ככה התחיל תהילים, לא לשבת במושב לצים. שומעים? ואף על פי כן, הוא מגביל את הדבר. שימו לב, אף על פי שזה מצווה כמה שפחות להיות דבוק לכל מיני אנשים, תתי רמה, עמי הארצות וכו', והפרישות במנהגים הוא ההתבודדות, וההבדל מן החברה המדינית, הכוונה מאנשי העמך, לפנות ליבו אל העבודה ולהתבוננות בקראוי, כדי שתוכל להתרכז במשימה האמיתית, שזה הכנה לחיי עולם הנצח, שזה העולם הבא, ודבקות בהשם, ובתנאי שלא יתה גם בזה אל הקצה האחר. אבל מה? אל תהיה יותר מדי קיצוני. אל תתבודד 70 שנה. תרד קצת אל העם פה ושם. למה? שכבר אמרו, גמרא במסכת כתובות י' ז', לעולם תהיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. בכל זאת, אתה חי פה בעולם, קצת מהעולם הזה תתאם. אלא התחבר עם הטובים. זמן מה לתקופה שמצטרך לו ללימוד או לפרנסתו. אתה צריך להתפרנס, אתה צריך עם מישהו ללמוד, אל תהיה זאב בודד, כן? והתבודד אחר כך להידבק באלוהיו ולהשיג דרכי היושר והעבודה האמיתית. וגם, תשמעו טוב,
המאירי, המאירי, גם לפני 800 שנה, אחד מגדולי הראשונים, על המשנה באבות, אל ימעטו בעיניך שונא אחד. אם יש לאדם בן אדם אחד שהוא שונא שלו, ויש לו 1,000 מעריצים, או 10,000, 100,000 מעריצים, אוהבים אותו, אבל יש לו שונא אחד, אין קץ לנזק שהשונא הזה יכול לעשות לו. על ידי עלילות ושקרים והמצאות. כל שבוע ימציא עליו שקר חדש. אבל יש לו אלפי תומכים, מה יכולים לעשות התומכים? מספיק שאדם אחד מושחת, נבל, שקרן, גאוותן וקנאי, שמקנה בך, רואה שעלית לגדולה והוא ירד לשפל המדרגה. כל שבוע המוח המעוות שלו ימציא עליך שקר חדש, ויפרסם את זה, וימציא עליך עלילות, ויסלף את הכל, ויעליל, ויקרא לך בשמות, יוציא אותך כגנב, כמחלל שבת, מה שאתה רק רוצה. אין דבר שלא יכול להמציא עליך המוח המעוות של אותו רשע. אחד כזה, כנגד 100,000 תומכים, מה יעשו התומכים? זאת אומרת, כוח הרע, אש היא שורפת. לכן צריך סיעתא דשמיא מהקדוש ברוך הוא להינצל מאותם נבלים, מאותם אנשים שפלים שמגיעים למדרגות של חלאות המין האנושי. שראינו אנשים שהיו באיגרא רמא וירדו לא רק לבירה עמיקתא, ירדו לשפל של השפל של הבירה עמיקתא. והיום גם מתברר גם הפרצוף האמיתי שלהם. מה הם היו? שהם היו באיגרא רמא. הכל היה בלוף ושקר. הכל היה לגאווה ולכבוד ולכסף. והיום שאין כבוד יותר ואין במה להתגאות יותר, הפרצוף המפלצתי האמיתי של אותם אנשים יוצא לאור. ורואים את זה היום. זה המאירי אומר, אל ימעטו בעיניך שונא אחד. שונא אחד יכול לעשות לך הרבה הרבה רעש וצלצולים. ואל ירבו בעיניך 1,000 אוהבים. יש לך עזה בזמנם היה 1,000, היום זה במאות אלפים עם האינטרנט. זה לא משנה, גם מיליון. מיליון, זה לא יעזור לך שום דבר. ובכל אופן, לא טוב הדבר שהאדם משקיע זמן להיות מיודד עם כל אחד ואחד. איש המתחבר תמיד עם האנשים, כל אדם הוא מיודד איתו. ענב, בא עם הציבור, מכבד כל אדם, חברמן, מה שנקרא בלשון העם חברמן. מה רע בלהיות חברמן? יש לו בטלפון 5,000 חברים. הוא חבר שלי, הוא חבר שלי, הוא חבר שלי, זה חבר שלי, זה מיודד שלי, זאת הייתה חברה שלי, זאת הייתה אשתי, זה אבא שלה, זה עבדתי אצלו, זה עשיתי איתו ביזנס. חצי עולם בטלפון שלו. אני מכיר אחד כזה. אין מי שהוא לא מכיר. מה עם זה? גם חבר שלך בטח, היינו ביחד. מה עם זה? שיחקנו ביחד. מה עם זה? היינו בבית ספר ביחד. זה השכן שלי, זה השותף שלי. זה... טוב, נו, מה הלאה? אומר, איש המתחבר תמיד עם האנשים קטן וגדול. בעיני העולם איש טוב הוא מכובד, אבל באמת לא כן הוא. כי זהו עוד שנהנה מדברי פתיות, כמו פתי, משחוק ולצון, אוהב צחוקים, אוהב שהחבר'ה יושבים, שותים, לחיים, מבסוטים, כדורגל, ביתות. המאבד דעת האדם ומחלה גוף והנפש. יותר מדי חברים, כל אחד מספיק שלוקח לך שעה בחודש, הלך לך החיים. חבר הזה מדבר איתך, זה מפריע לו, זה מדבר על אשתו, היא מדברת על בעלה, אחיך מדבר על ההוא, השכן יש לו משהו, אז זה ההוא, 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 שלושת רבעי עולם יש לך, אתה נהיה את הפסיכולוג שלהם. מה זה עוזר לך בחיים? מתי תלמד תורה, מתי תתקדם, מתי תשפר את המידות? ואין זה מדרך החכמים. ונראה שאינו חושש על ביטול הזמן. אמנם האדם צריך שיהיה לו הרבה מכירים, קשרים, זה טוב, קשרים אף פעם לא מזיק, פותחים לך דלתות, אבל חברים, חבר, מה שהתורה קוראת חבר, הם רק מועטים. מי שיש לו אלפי חברים, אין לו אף חבר. מי שאומר לך, יש לי 2-3 מקסימום, יש סיכוי שהם באמת חברים. מי שאומר לך, יש לי 1,000 חברים, 1,000, אחד לא יעשה כלום בשבילו. זה הכל שטחי.
הם רק מועטים, חברים אמיתיים. מישהו נמצא מבלה זמנו עם מספר רב של מכרים, סימן שאין לו באמת חברים לעומק. כל שטחי. הבנתם? רבי נחמן מברסלב כתב, בליקוטי מוהר"ן, סימן למד ד', צריך כל אדם לדבר עם חברו על ביתר נגד מכבי. לא, זה לא מה שכתוב שם. מה כתוב? חייב כל אדם לדבר עם חברו ביראת שמיים, מוסר, כדי לקבל התעוררות בליבו. אחד יאיר את השני. מהנקודה הטובה שיש בחברו יותר ממנו. תלמד ממנו מה שאפשר, והוא ילמד ממך מה שאפשר. חברך איש ישר, בעל אמונה, תלמד ממנו. אתה למדן יותר, שהוא ילמד ממך. אתה נדיב יותר, שהוא ילמד ממך. אתה בעל טוב יותר ממנו, שילמד ממך. הוא אבא יותר טוב ממך, תלמד ממנו. זה נקרא חבר. של מה צריך חבר? לשחק איתו שש בש? לשתות בירה במוזג? שומעים? גם דבש. אם אדם אוכל יותר מדי דבש, שלמה המלך אומר, מקיא גם את מה שהיה לו בבטן. תפסת מרובה, לא תפסת. לכן יש לך חבר, אל תהיה נודניק ואל תהיה קרצייה ואל תענוס אותו. כל יום אצלו חמש שעות. בא לו למשרד, מגיע לו לבית. די, תן אוויר קצת. שעה בשבוע, דחילה, קרקת אותנו. ויש כאלה גם לא מבינים רמזים. הנה היום אחד שאל אותי, תשאלו את מיכאל, פעם, לא יודע, 15, פעם 20, פעם 30. מתי אני אבוא אליך לשבת? יא חביבי, 15 פעמים, 20 פעם שאלת אותי, ואיכשהו התחמקתי ממך, יש איזה סיבה שאני לא מזמין אותך לשבת? רד מהעץ, לא מבין עניין. איך קוראים לאדם כזה? אדם כבד. תראו מה כתוב על זה. אומר, רבי יעקב עמדין, כשאתה מבקר אוהב, זכור שלא תכביד עליו. בייחוד אם הוא איש תרוד בלימוד, או מסע ומתן, או חולי. לא עלינו איזה חולה, יש לו בעיות, רופאים, ניתוחים. עזוב את הבן אדם, תן לו מנוחה. או שזה רב, למדן, כל העולם על הראש שלו, פסקי הלכה, שאלות, אנשים עומדים בתור, ברכות, הרצאות, נסיעות, טיסות. תן לבן אדם מנוחה. כבוד הרב, איפה כתוב כך וכך? 500 פעם ביום. תחפש בגוגל, תוך שנייה תמצא. מה אתה, למה הוא עושה, שולח לרב את השאלה הזאת? סתם, רוצה לדבר איתו. זה לא באמת מה שהוא רוצה לדעת איפה כתוב. שנייה, הוא ימצא את זה בגוגל. מה, בעיה למצוא? של מה הוא מבלבל אותה מוח 20 פעם בשבוע? כדי לבוא להשוויץ לחברים שלו, אני חבר של הרב, אני מתכתב איתו יום-יום. אבל מה על זה שאתה גוזל לו זמן יקר שהוא צריך לעזור לאחרים? זה מה שהוא מדבר פה, רבי יעקב עמדין, עם השתרות בלימוד או מסע ומתן, או שזה איש עסקים גדול. אדם עסוק, רד מנו. שומעים? לא תתעכב אצלו יותר מדי, שמה אין לו פנאי. אדם עסוק, אף על פי שסובל ושותק ונזהר מלבייש אותך, התבייש מעצמך ותתרחק מגנאי. בקיצור, תפעיל טקט. אל תהיה אלוקה וקרצייה ונדבק ולא מרפא. והמשיך שם, אמר חכם אחד, ביקור האדם הכבד קשה על החולה יותר מחוליו. יש אנשים באים לבקר אותך בבית חולים, מתנחלים שם, סנדוויצ'ים, ספרים, יושב מהבוקר עד הלילה, כל יומיים מגיע כי משעמם לו. בעצם אתה צריך לשעשע אותו. אתה בבית חולים, עכשיו הוא בא בשביל שאתה תשעשע אותו. יש לך ראש עכשיו, אתה בניתוח לניתוח, בעיות, זריקות, טיפולים, בית חולים, יושב לו על הראש. ואתם מכירים את אלה שכל שתי דקות יש להם שאלה אינטימית, שאלה אישית. תגיד, כבוד הרב, באיזה גיל חזרת בתשובה? הילד שלך יושב שם. הוא לא ידע שאבא שלו בעל תשובה. באיזה גיל, איך חזרת בתשובה? אשתך דתיה מלידה? אשתך אשכנזית או ספרדיה? אשכנזית. מה? איך התחתנת עם אשכנזית? מה? זה לא יכול להיות. כל מיני שטויות, בא מבלבל לך את המוח.
עצמו, יא ריבונו שלנו, מה הולך פה? אני מדבר, אני אומר לכם, זה דברים יום יום, זה לא יאומן מה שקורה פה. אומר, שהאדם ביקר את החולה, העריך לשבת, אמר לו החולה, אם יש לך בבית שלי מאומה, או אני חייב לך כלום, כחנו ולך. עד שהחולה אומר, אני חייב לך מה כסף, משהו, יש איזה משהו שלך אצלי שבאת לקחת, כך ולך. אבל עדיין לא הבין את הרמז. ואז מה? הוא מתחיל לשאול אותך, וסודות וכל מיני דברים. ודברים אישיים, עד שבסוף השם ירחם, זה יכול גם להגיע לריב. אומרים באנגלית, if you want to be a doctor, you got to take care of the patient. אל תבטח בהודעת מי שתיתן לו עד שתמנע ממנו. יש אנשים, כל עוד אתה נותן להם, כמו בבנק, כל עוד אתה מפקיד, מחייכים לך. הפסקת להביא כספים, אתה רק מוציא, החיוכים נעלמו. יש אנשים גם כן ככה. כל עוד אתה נותן לו, הוא רק משבח אותך ומריף עליך כל מיני מתנות, שבחים, אתה אלוף, אין כמוך. שבועיים, שלוש, הפסקת לתת לו מה שהוא רוצה, נהיה קר כקרח. זה דוגמה איך בודקים אדם אם הוא באמת חבר שלך, כי כל אהבה תלויה בדבר, זה רק עניין של זמן עד שתתבטל, או שבכלל היא לא הייתה, כן? וכן אמר, מי שהשליך תרחתו עליך, אל תאמין באהבתו. זה אדם שמנצל אותך. כל דבר, תעזור לי, זורק עליך. אתה אכפת לך לעשות את זה בשבילי? אתה מבין בזה, תעשה בשבילי. תתקשר לעירייה, תתקשר למשטרה, תעשה ככה. תדבר עם ההוא בשבילי. כל דבר ודבר, נהיית המשרת שלו. אל תתחבר אלא למי שמכיר ערך מעלתו. אם אדם הופך את עצמו ללוליין, ליצן, מתפשט, משתקר, ככה במסבעה, רוקד על השולחן, מוזיקה היוונית, ככה. אדם כזה מבאש את אשתו, מבאש את עצמו, אתה רוצה שיבאש אותך? זה החברים שלך? אמור לי מי חברך, ואומר לך מי אתה. לפי הערך החברים שלך שמבזים את עצמם, זה מראה מה שאין להם ערך לעצמם. אין לו ערך לעצמו, אתה רוצה שיהיה לו ערך לך? המשכיל שומר את עצמו מאוהביו יותר משישמור עצמו מאויביו. את זה תסבירו לי ובזה נסיים. מה שייך? מה שייך? אני יש לי חבר טוב בלב ובנפש, 20 שנה בדקתי אותו מאות פעמים. תמיד היה נאמן 100%. שומר סוד, נדיב, תומך, עוזר, ישר. בן אדם משכמו ומעלה, צדיק. ויש לך אויב. מה אומרים לך? תיזהר מהאויב הזה שלך יותר מהאויב. איפה ההיגיון של חז"ל? הבנתם את ההיגיון פה או לא? מי יכול להסביר לי מה ההיגיון? האויב יש לו יותר מידע עליך מאשר האויב. נפתעת. שיחקת אותה. יפה מאוד. ניסיון. ברגע שיש לך אויב, אתה יודע שצריך להיזהר ממנו. אתה לא תספר לו סודות שלך ודברים שלך וכו'. למה? אתה יודע, הוא יעשה מזה מטעמים. עכשיו יש לך חבר, אחים, בלב ובנפש, טיולים, אוכלים ביחד מאותו מסטינג. אתה מגלה לו סודות, אתה מגלה לו על הילדות שלך, אתה מגלה לו על גרושתך, אתה מגלה לו על פעם שעצרו אותך, והיית במשטרה, והיית במאסר, ושהיה לך איזה מחלה, ועברת, ופעם היית נרקומן, ונגמלת. אף אחד בעולם לא יודע את זה. הוא עכשיו יודע את כל הסודות עליך, כל עוד אתם חברים, סודך שמור אצלו. יום אחד, עשית לו איזה עוול. בלי כוונה, אנחנו עושים טעויות בחיים. טעית, פגעת בו. הוא ציפה ממך למשהו ולא באת. אביו נפטר ולא באת לנחם. היית בחוץ לה, לא יודע מה. הוא נפגע. ואז מתחיל מכלום מריבה. ואז נהיה נתק. ואז כל השואלים מחבלים בקרמים, כל אחד בא מוסיף אש למדורה, כן, פלפל ומלח. מחממים את העניינים, והוא נהפך לאויב שלך. ואז הוא יוצא עליך באינטרנט. טק, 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 טק. כל העולם מתגלה את כל הבושת שלך בכל העולם. לכן אומרים לך, חז"ל, לא משנה מי הבן אדם, אהוב נפשך, איש סודך, תשמור על הסודות החשובים שלך, אפילו מאח שלך, אפילו מאבא שלך. כבר ראינו, הנה, היה הזמר הזה, שהוא ואבא שלו הסתכסכו, אחד היה צריך להלשין על השני במשטרה,
זאת אומרת, אפילו אבא שלו והוא נהיו אויבים. שני אחים מאות פעמים נהיו אויבים. אנשים שהיו כל הזמן עושים עסקת טיעון. העורך דין שלך 30 שנה שיתף איתך פעולות בכל הפשעים שלך, תפסו אתכם, מיד הוא מציע למשטרה, תנו לי להיות עד מדינה. אפילו שכל השנים היה נאמן, וואו, איזה עורך דין יש לי, אפשר לסמוך עליו בעיניים עצומות. כל עוד היה לו אינטרס, הוא נאמן. ברגע שחייו או חייך, תופס את כל המידע שנתת לו ורומס אותך. הבנתם? כמה פעמים ראינו אנשים שיצאו נגד הבוסים שלהם, שהיו אנשי סודם ובסוף התהפכו עליהם, וכל מיני דרכים כאלה. לכן רבותיי, לסיום, תדעו לכם, אדם למצוא חבר אמיתי זה לא קל. וגם אם מצאת, זה חבר שמוכיח אותך, שמשפר אותך בדת ובריחניות, שנותן לך מוסר ומעמיד אותך, שתומך בך בזמן שאתה נופל. חבר כזה שווה להשקיע בו כסף. ואף על פי כן, לא למכור לו את הסודות החשובים שלך. תמיד תיקח אותו בירבון מוגבל שיום אחד הוא יתהפך נגדך. גם שכבר 20 שנה אתם אחים והציל את חייך וכבר היה מוכן אפילו לשבת במאסר בשבילך. הכל טוב ויפה. והלוואי שישאר ככה עד יום מותכם. אבל תמיד יש את האקדח הזה שברגע יכול להתהפך עליך. ולכן אדם חכם יודע לשמור את סודו רק לעצמו. כי קשה מאוד שסוד שלך ילך לעוד אדם ובסוף לא יתפרסם באיזושהי צורה לעולם. אין מה לעשות. וחזל גם חינכו אותנו עוד משהו, אדם לא יכניס את עצמו במקום של סכנה. מה זה מקום של סכנה? כתב ככה, מנע עיניך מאשת חן, פן תלכד במצודתה. יש לך חבר טוב, יש לו אישה יפה, אל תלך אליו לבית. איזה אחי זה, מה? לא משנה, אשתו יפהפייה, היא תגיש לך תה, תביא לך לסעודה, תתחיל לשאול אותך מה שלום אשתך, מה שלום זה, יתפתח בינך לבינה איזה קשר. לא שאתם אנשים מופקרים, לא תעשו כלום, יש לכם יראת שמיים. עצם זה שאתה רק חושב איזה יפה היא, כבר זה איסור מהתורה. מה אתה מכניס את עצמך לשדה מוקשים? זה חזלים. אז מה אני אעשה? פגוש אותו במסעדה, פגוש אותו במשרד. פגוש אותו אצלך בבית, שאתה לבד. אם אתה יודע שהיא עובדת כל היום, פגוש אותו בצהריים בבית. למה? אין אפוטרופוס והעריות, רבותיי. כי בתואר אישה יפה רבים מושחתו, ועצומים כל הרוגיה. מנה, רבים מתוך ביתך, יש לך אישה יפה, אל תביא אנשים לבית. יתחילו להסתכל ולערר על אשתך. שלא לדבר על החילונים שלוקחים את האישה שלהם לחוף הים, יושבת שם עם בגד ים שלושת רבעי ערומה וכל ארכיפרכי מופקר יושב ומערר על אשתו והוא בכלל לא מזיז לו, שחק שש בש. לא, בכלל לא חושב. אני אספר לכם סיפור ובזה נסיים. פעם אני דיברתי באיזה בית של מישהו, היה איש ככה בית דירה מפוארת וזה, אז אני אמרתי לו, איך אתה מסוגל לרדת עם אשתך לחוף הים, לשבת שם שניכם עם בגדי ים, וכל הגויים פה שם בפלורידה, כולם עוברים ומסתכלים עליה כל היום, כל טיפו קובנים, פורטוריקנים, אמריקאים, מה אין שם? מקסיקנים, כולם מסתכלים על אשתך מהבוקר עד הערב, אתה יושב שם בחוף הים כמה שעות, או בבריכה פה בבניין, גרים באיזה בניין פאר, זה לא הורג אותך? אני הייתי דקה ככה משתגע, דקה, אם בן אדם מסתכל אפילו על תמונה של אשתי הייתי משתגע, שלא לדבר במציאות, ומהבוקר עד הלילה, וכל יום ויום, כל שבוע ושבוע, מה הוא עונה לי? מה יש בזה? כולם ככה, זה העולם. אמרתי לו, תגיד, אם עכשיו אשתך תארגן לך פה מסיבה, תזמין את כל החברים שלך, אחים, אבא שלך, אמא שלך, כולם, ותצא מהחדר שינה, עם הוגה, יום הולדת לאיציק עם בגד ים. ככה בסלון. בא עם בגד ים לעיני כל האורחים. אבא שלך, אמא שלך, אחיך, שכנים, זה, הרב, כולם פה. והיא יוצאת ככה עם בגד ים לעיני כולם. מה אתה אומר? אני אגיד, מה, השתגעת? אני מעיף אותה מהחלון. לא אשכח את המילים שלה, אני תופס אותה. מעיף אותה מהחלון.
אמרתי לו, תגיד לי, אני שמע, אני לא מבין. פה, אם היא יושבת ערומה, אין בעיה. אבל אם היא תישב פה, רצח. אתה מוכן לרצוח אותה. פה, בסדר. אבל פה מסתכלים עליה 300 איש, בסדר. פה, אחד יסתכל עליה, אני הורג אותה. מה ההיגיון שלך, אמרתי לו? פה זה פחות חמור מפה? פה מותר לה ללכת מול אנשים, ופה לא, בגלל שפה זה חוף הים, ופה זה הבית? מסתכל עליי עמום. דבר כזה פשוט, הם לא חושבים אפילו. לא חשבתי על זה, אתה צודק, אין לי מה לענות, הוא אומר. אין לי, מה אתה רוצה שאני אענה לך? מה אפשר לענות לגזר? פשוט חוסר מחשבה. אי רצון בעזרת השם, שאנחנו קודם כל נזכה להיות חברים טובים לאנשים, ושיהיה לנו גם חברים נאמנים וטובים, ולא ניקשל בחברינו. ועד רבה, איך אומרים, נזכה לעלות מעלה מעלה בעבודת השם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אש.